שבוע שעבר התחלנו ללמוד את מגילת אסתר לקראת פורים. בעזרת השם היום אנחנו נמשיך את הלימוד במגילת אסתר ונחזור ונרחיב קצת את הנושא שבו סיימנו בשבוע שעבר. הנושא הזה הוא עניין עמוק מאוד. לפני שנתחיל ללמוד את המגילה, נגיד כמה נקודות, כמה יסודות בלימוד המגילה. הבעל שם טוב כותב שכל התנ"ך, כל התורה, נביאים כתובים, שהם כולם נאמרו או בנבואה או ברוח הקודש, אז כל כתבי התנ"ך, שזה נקרא 24 כתבי הקודש, ספרי הקודש, הם כולם תמידיים ונצחיים. מה הכוונה? מה הכוונה שהם נצחיים? זאת אומרת שכל סיפור שאנחנו קוראים בתורה, בנביאים, בכתובים, אנחנו צריכים לדעת, זה קיים תמיד. זה קיים תמיד. בכל דור ודור ובכל אדם ואדם. קיימים כל הסיפורים. רק, אומר הבעל שם טוב, כמובן צריך לעיין בחוכמה ובעומק הדברים כדי להבין מה שייך עכשיו סיפור היסטורי שהיה לפני 2400 שנה, מה הוא שייך עכשיו אלינו, לתקופה שלנו. אז אומר הבעל שם טוב שצריך לעיין בזה בעומק, ואז אנחנו נוכל בחוכמה, ככה לשון של הבעל שם טוב, בחוכמה ובעומק, ואז אנחנו נוכל להבין את הקשר, איך זה מתקיים בכל דור ודור, בכל אדם ואדם, כל סיפורי התנ"ך. סיפורי התנ"ך זה לא איזשהו סיפור שהיה פעם, זה באמת אין מקרא יוצא מדי פשוטו, הסיפורים היו כפי שהם היו, אבל העומק שלהם, המשמעות הפנימית והעמוקה שלהם, למעשה קיימת בכל דור ודור ובכל אדם ואדם. זה יסוד ראשון. דבר נוסף, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות על מגילת אסתר, אומר, מגילת אסתר זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. ואנחנו יודעים, שכבר דיברנו על זה קצת בעבר, שהמשמעות של סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, זה נקרא תורה עתיקה סתימה. זאת אומרת, זה באמת, זה תורה, חוכמה מאוד מאוד עמוקה, מאוד פנימית, רק שהיא מתלבשת, היא מתלבשת באיזשהו סיפור, באיזשהו סיפור שנראה, לכאורה, סיפור, במקרה שלנו, סיפור היסטורי, חשוב, מאוד משמעותי, אבל אחרי הכל, זה איזשהו סיפור היסטורי שקרה בהיסטוריה של עם ישראל. אז אומר רבי נתן, לגבי מגילת אסתר, שלא נטעה, אמנם זה סיפור היסטורי אמיתי וכל הפרטים בו הם אמיתיים, אבל תדע לך, הוא אומר, לא רק כמו שהבעל שם טוב אומר, שזה צריך חוכמה גדולה לדעת את הנצחיות, אלא במגילת אסתר יש יותר מזה אפילו. יש בזה תורה עתיקה סתימה. ולכן כתוב, אומרים חז"ל, עתידים כל הספרים להתבטל, ומגילת אסתר לא להתבטל. היא כל כך פנימית, היא כל כך עמוקה, שבהמשך אנחנו ננסה גם קצת להבין למה מגילת אסתר לא תתבטל גם לעתיד לבוא. אבל על כל פנים, מדברי חז"ל האלה אנחנו לומדים את הגודל העמקות והסודות שיש בתוך מגילת אסתר, שזה בחינת סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. עכשיו אנחנו בשבוע שעבר, על פי היסודות האלה, אנחנו עכשיו בעזרת השם נלמד כמה שנספיק, כמה וכמה דברים שקשורים למגילת אסתר. אחד המקרים שקורים בתוך המגילה, בתוך סיפור המגילה, זה הסיפור ששליחותה, שמרדכי שולח את אסתר אל אחשוורוש לפעול ולהציל את עם ישראל. אנחנו קצת נתבונן, מה היה שם? היה שם איזה מין שיחה מאוד לא פשוטה בין מרדכי ובין אסתר שקדמה לשליחות. אנחנו יודעים, המן פעל אצל אחשוורוש, איך הוא פעל, זה עוד נושא שצריך ללמוד במגילה, אבל הוא פעל אצל אחשוורוש, והוא אמר לו, אני אשקול לך, כלומר אני אתן לך, לאוצרות שלך, 10,000 כיכר כסף, שזה סכום עצום מאוד, 10,000 כיכר כסף, ותסכים עם בקשתי. מה בקשתך? שואל אותו אחשוורוש, מה אתה רוצה? להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים. איך הוא עשה את זה, איך הוא פעל את זה, והוא הצליח לפעול את זה אצל אחשוורוש, זה נושא שצריך ללמוד אותו בפני עצמו, כי זה גם כן לא דבר פשוט. אבל הוא הצליח לפעול את זה. מתי זה קרה? מתי זה קרה שהמן ישב עם אחשוורוש והצליח
לשכנע אותו, שיסכים איתו, שיגזור את הגזרה על, על, על כל עם ישראל, על כל היהודים, להשמיד, להרוג ולאבד. את כל היהודים, מתי זה קרה? בתאריך, בשנה, זה היה ביוד ג' בניסן. יוד ג' בניסן זה יום אחד לפני ליל הסדר. יוד ד' בניסן זה ערב פסח, ביוד ג' בניסן יום אחד לפני ערב פסח, אמן ישב עם אחשוורוש והצליח לשכנע אותו. מיד, מיד, יצאו אגרות. באותו רגע שהוא הסכים איתו, אמן שלח אגרות חתומות בטבעת המלך. למה זה חשוב להגיד שזה חתום בטבעת המלך? ואומרת לנו המגילה, חוק היה בפרס. הכל זה קרה בפרס. חוק היה בפרס, כל איגרת, חתומה באיגרת בטבעת המלך, אין להשיב. אי אפשר לבטל אותה. כדי לבטל אותה, צריך איגרת אחרת שגם חתומה בטבעת המלך. הטבעת המלך זה נותן תוקף גדול מאוד, תוקף גדול מאוד למה שכתוב באיגרות. ובאיגרות היה כתוב, מיד יצאו הרצים, השליחים, אז זה היה התקשורת של פעם, זה האינטרנט של פעם, זה היו סוסים, פרשים עם סוסים, יצאו הפרשים עם האיגרות לכל מקום, ל-127 מדינות, שבתאריך עוד 11 חודש, מאז היה עוד 11 חודש, ביוד ג' באדר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. כשיצאו האיגרות, למעשה, איפה יכולים לדעת מהגזרה הזאת, היהודים, איפה הם יכולים לדעת? רק באותו מקום, כי במקומות אחרים עדיין האיגרות לא הגיעו. אז רק עכשיו יוצאים האיגרות. זה לא כמו היום שבשנייה אחת זה מגיע לכל העולם. אז סוסים ופרשים. סוסים ופרשים. האגרות יצאו. בשושן, הבירה, שהייתה הבירה של פרס, כבר נודע מיד מהדבר הזה. שנגזרה כזאת גזרה. מיד שזה נגזר, מיד זה נודע. איך זה נודע? מאיפה ידעו את זה מיד? מיד. אומר המדרש, אומר לנו חזל, מגלים לחזל, אליהו הנביא מיד בא למרדכי, שהיה הצדיק באותו הדור, ואמר לו, נגזרה כך וכך גזרה. מרדכי מיד שאל גם שאלה, איך זה נגזר? האם זה נחתם בדם או בטיט? ידוע בלשון חזל, שדבר שנחתם בדם, כי אליהו הנביא גילה למרדכי, לא על הגזרה, לא רק על הגזרה שנכתבה פה. אם נכתב כזאת גזרה פה, היא נכתבה גם למעלה. וזה יותר מה שחשוב לדעת, מה התוקף של הגזרה למעלה. אז הוא שאל אותו, האם זה נכתב בדם או בטיט? אז הוא אמר לו, זה נכתב בטיט, לא בדם. לכן כתוב, לעובדם, אומר הגאון מווילנה, שם נרמז התשובה של אליהו הנביא למרדכי. מה זה לעובדם? לא בדם, זה נכתב בטיט. וזה משמעותי מאוד. מדוע זה משמעותי מאוד? כי יש כלל, חז"ל מגלים לו את הכלל, כל דבר, כל גזרה שנכתבה על עם ישראל בטיט, אפשר לבטל אותה. בדם אי אפשר לבטל אותה. לכן, אליהו הנביא כבר מגלה למרדכי. אמר לו, תשאל, אפשר לבטל את הגזרה הזאת, להשמיד ולאבד כל יהודי. מרדכי מיד מתחיל לפעול. בשתי דרכים הוא פועל. תמיד הצדיקים פועלים בשתי דרכים. דרך אחת, רוחנית, לגמרי. כתוב, חז"ל אומרים שמרדכי עורר, הפך את כל העולמות. את כל העולמות בתפילה שלו, המדרש רבה אומר, כל מה שפעל מרדכי פעל בתפילה. בתפילה שלו הוא פעל. הוא עורר את האבות הקדושים, שלח את אליהו הנביא לעורר את אברהם, יצחק ויעקב, אחר כך את משה רבנו, את כל הצדיקים בשמיים עוררו, הודיעו להם על הגזרה הזאת, זה הפעולה הרוחנית שלו. ואז מרדכי מבין שצריך גם לעשות השתדלות טבעית. זה לא סותר, זה כלל גדול מאוד. הצדיקים יודעים שיהיה נכון, הכל תלוי ברוחניות, אבל הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שצריך לעשות בעולם גם השתדלות טבעית. מה ההשתדלות הטבעית שעושה מרדכי? מיד הוא שולח שליח לאסתר. לאסתר הוא מודיע לה על הגזרה הזאת. אסתר לא יודעת, אסתר נמצאת בבית הנשים. היא לא יודעת מה שהולכת, היא לא יודעת מה שהמן והחשברוש, כל מה שהחשברוש יושב עם השרים שלו, אין לה מושג, היא לא יודעת. לכן מרדכי מיד מגלה את זה, מיד מגלה את זה לאסתר. אסתר שומעת את זה, היא שומעת את זה, אז היא אומרת, מתחיל להתנהל דו שיח בין מרדכי ואסתר. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מרדכי אומר לאסתר, אסתר, תלכי
לאחשוורוש, תתחילי לפעול לבטל את הגזרה. אומר, עונה לו אסתר, אסתר אומרת לו, ותאמר אסתר לאתח ותצווה על מרדכי. אתח, הוא היה השליח בין מרדכי לאסתר. וחז"ל אומרים, מי זה היה אתח? הנביא דניאל. הנביא דניאל זה היה אתח. אז היא שולחת את אתח, או את דניאל, היא שולחת לו למרדכי, להגיד לו. אומרת לו, כל עבדי המלך, ועם מדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה שיבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא, אחד עתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. אז אומרת אסתר, אסתר עונה למרדכי, אתה אומר לי ללכת לאחשוורוש? אחשוורוש לא קרא לי, ויותר מ-30 יום הוא כבר לא קרא לי. זאת אומרת שכרגע הוא אוהב אותי, אבל כרגע הוא עסוק בכל מיני עניינים, הוא לא כל כך מעוניין לראות אותי. ואם אני נכנסת אליו בלי רשות, יש חוק בפרס, במדינת פרס, יש חוק. הוא נמצא בחצר בית המלך הפנימית, יש חוק. מי שנכנס לחצר בית המלך הפנימית, אחד דתו להמית, הוא יהרוג אותי. יכול להרוג אותי מיד, ואתה כבר יודע, אתה מכיר את השיגונות של מרדכי, של אחשוורוש. אתה יודע שהוא כבר הרג את האישה הראשונה שלו, אין לו בעיה, הוא יכול גם להרוג אותי. זה לא בן אדם מן השורה ומן היישוב, אחשוורוש. זה לא יהודי, זה פרסי, גוי פרסי, הם הכי משוגעים בעולם, היא אומרת לו. אבל אם יהיה רחמים מיוחדים וישית לי שרבית הזהב, אז אני ניצלתי. אבל זה סכנה גדולה מאוד. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. אמרו לו מה שאמר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר. הוא אומר לה עכשיו דיבור מאוד מאוד חריף, מרדכי. מה הוא אומר לה? אל תדמני בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. תדעי לך, הגזרה, את כלולה בגזרה. קודם כל תדעי לך שאת כלולה בגזרה. כי את חושבת אולי את המלכה, איך הוא מדבר אליה? אסתר הצדיקה הגדולה, כאילו את חושבת אולי את תנצלי כי את המלכה, אז קודם כל תדעי שאת כלולה בגזרה. הכלולה בגזרה, מה, המן, אחשוורוש יהרוג אותי? אומר לה מרדכי, כן, הוא יהרוג אותך. הוא יחפש, המן יחפש כמה דורות אחורנית בכל אחד מהתושבים, בכל הממלכה, לבדוק אם יש לו איזה שייכות. הוא ילך 3-4 דורות אחורנית לבדוק אם יש לו שייכות עם היהודים והוא יהרוג אותו. והוא יגלה שאת יהודיה והוא יהרוג אותך גם כן. מי עושה כזה דבר? איפה מצאנו כזה דבר שבודקים כמה דורות אחורנית? מה? היטלר ימח שמו וזכרו. בכהנים זה בצד הקדושה. היטלר ימח שמו וזכרו בדיוק עשה את הדבר הזה. לכן כל הסיפור, שאנחנו נראה את זה בהמשך, הסיפור של המן זה הסיפור של היטלר ימח שמו וזכרו. זה אותו דבר, הוא גלגול. היטלר היה גלגול של המן. אז לכן הוא אומר למרדכי, אל תחשבי שתימלתי, אל תחשבי שתימלתי. כי אם אחרש תחרישי בעת הזאת, אם את לא תפעלי בשביל עם ישראל, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. ואת ובית אביך תובדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. אז הוא אומר לה, תדעי לך, הקדוש ברוך הוא יודע, הרי מרדכי יודע שהגזרה נחתמה ביתית. ונכתבה ביתית. והוא ידע שהוא יצליח לבטל אותה. מרדכי ידע כמה שהוא עכשיו צועק וזועק, אבל מרדכי יודע, אנחנו לא נוותר לקדוש ברוך הוא, לא ניתן כאלה גזרות. לכן הוא אומר לאסתר, אם את לא עושה עכשיו את השליחות הזאת, שלשם כך, הוא אומר לה, בשביל זה את הגעת למלכות, אם את לא תקיימי את זה, שזה התיקון שלך בעולם, את ובית אביך תובדו. אבל רווח והצלה יעמוד ליהודים. כשאסתר שומעת את זה, היא אומרת לו, מה היא אומרת לו? ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן. וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום. לא רק ביום לצום ובלילה לאכול, 3 ימים, לא לאכול ולא לשתות, 3 ימים. וגם אני ונערותיי הצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת. מה הכוונה אשר לא כדת? כדת הכוונה לפי החוקים, אני הולכת אליו לא לפי החוקים. זה הפירוש הפשוט. לפי החוקים. וכאשר עבדתי, עבדתי. כאשר עבדתי, עבדתי. אני הולכת, ואם אני צריכה למות, אז אני אמות. זה הפשט, הפירוש הפשוט. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר צוותה עליו אסתר. שימו לב, מרדכי מתבטל עכשיו לאסתר. מה היא אומרת לו? היא אומרת לו, צומו עליי 3 ימים. צריך לדעת שזה מאוד מאוד לא פשוט, הצום הזה. מדוע? לא בגלל הצום, בגלל סיבה אחרת. אמרנו קודם, מתי
אחשוורוש והמן גזרו את הגזרות להשמיד, להרוג ולאבד, י' ג' בניסן. השיחה הזאת בין מרדכי ואסתר, באיזה תאריך זה היה? יום אחד אחרי זה. בי' ד' בניסן היה השיחה הזאת. זאת אומרת שאנחנו נמצאים עכשיו ערב פסח. כל הבתים מוכנים. הכל כשר כבר, אין חמץ, המצות, אפו כבר את המצות, מצות לליל הסדר, הכל מוכן. שחטו את הכבשים, הכל מוכן לליל הסדר. אסתר אומרת למרדכי, מהרגע הזה תצומו עליי 3 ימים. זאת אומרת, לילה ויום, היא מדגישה לילה ויום. זאת אומרת, מה אסתר אומרת למרדכי לעשות? לבטל את ליל הסדר. אין ליל הסדר השנה הזאת. לא אוכלים מצות, לא שותים יין, לא אוכלים בשר, אין כלום. מבטלים את ליל הסדר. ומרדכי, ויעש מרדכי ככל אשר ציפתה עליו אסתר. מרדכי והחכמים באותה תקופה עשו דבר מאוד מאוד יוצא דופן. הם ביטלו את ליל הסדר באותה תקופה. אין ליל הסדר באותה, ובאמת לא היה ליל הסדר. והיא, כל עם ישראל נכנס לצום, לתעניות. והמדרש מספר שמרדכי, עם ישראל היה בעצבות ובייאוש מאוד מאוד גדול, כי על פי הטבע לא ראו בכלל איך אפשר לעשות איזושהי השתדלות. לכן הם היו בפחד ובחרדות ובייאוש מאוד גדול. אומר המדרש, מרדכי הלך מבית כנסת לבית כנסת, מבית מדרש לבית מדרש. מה הוא אמר להם? הוא אמר להם דבר אחד, רק משפט אחד הוא אמר להם. אין שום ייאוש בעולם כלל. תתחילו ללמוד תורה, תתחילו להתבודד, תתחילו לצעוק אל השם. התחיל חלק, הוא שלח מישהו, ראה שיכול, יש לו מוכין ללמוד, ישב איתו ולמד איתו. מה הם למדו? הלכות העומר. עכשיו הרי ביום הראשון של פסח, ביום הראשון של חול המועד פסח, מקריבים את העומר, צריך ללמוד את הלכות העומר. אבל פי שלא היה בית מקדש, צריך ללמוד את זה. ישב ולמד איתם. מי שלא היה לו מוכין ללמוד, מרדכי אמר, ארגן כרכרות, סוסים, חצות, הולכים לשדה. הולכים לשדה, לצעוק לקדוש ברוך הוא. ואז אסתר מתכוננת. אז קודם כל, היא נכנסת גם כן. היא אומרת, גם אני ונערותיי נצום כן. והיא מתכוננת. זה י' בניסן, יש לאסתר, אסתר חושבת מה לעשות, היא אומרת, אני לא הולכת היום. קודם כל, יעבור יום של תענית ושל תפילות והתבודדות. למחרת, שזה יום טוב ראשון של פסח, ת' ו' בניסן, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך. אסתר עכשיו הולכת אחרי כבר יום שלם של תענית, לובשת בגדי מלכות, המדרש, התרגום. יש תרגום למגילת אסתר, מתאר את כל הבגדים של אסתר, מה היא לבשה באותו יום. לבשה נעליים מזהב, בגדים מיוחדים, התקשתה בכל הקישוטים. חזל אומר, החזל מגלים לנו, כל זה היה קישוטי שכינה, זה רוח הקודש שהתלבשה, ללכת אל אחשוורוש. עד כאן התחלת הסיפור. עד כאן התחלת הסיפור. עכשיו קצת נתבונן להבין קצת את העומק של השיחה בין מרדכי ואסתר. השיחה בין מרדכי ואסתר, מה שלמדנו זה אמת, אבל זה הפירוש הפשוט. יש פה עוד רובדים. להבין את העומק של השיחה, יש פה עוד רובדים. אסתר, חז"ל מגלים לנו מתחילת הסיפור, אסתר הצדיקה של הדור. וחז"ל משווים את אסתר במדרגה הרוחנית שלה לשרה אמנו. עכשיו, כשיש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, ומרדכי אומר לה, ההשתדלות זה שאת הולכת לאחשוורוש להשתדל לעם ישראל. צדיקה כזאת היא גדולה כמו אסתר, צריך לדעת, היא לא תפחד למות. מה שהיא מספרת לו, ואני לא נקראתי לבית המלך, ואחר כך היא אומרת לו, והוא כופה על הלכת, והיא אומרת לו, כאשר עבדתי, עבדתי, הפחד של אסתר זה לא היה הפחד שמא אחשוורוש יהרוג אותה. על אסתר יש פחד אחר לגמרי. היא חוששת מדבר אחר לגמרי. זה הגמרא במסכת מגילה מסבירה לנו מה עומק השיחה בין מרדכי לאסתר. אסתר למעשה, אומרת הגמרא, אסתר היא אשתו של מרדכי. הבעלה של אסתר זה מרדכי, אומרת הגמרא. זה כתוב בגמרא, כתוב במדרש, בהרבה מקומות. זה ודאי שאסתר היא אשתו של מרדכי. היא 5 שנים כבר חיה כאשתו של אחשוורוש. שואלים חז"ל שואלים את השאלה, הרי היא אשת איש, איך היא לא נאסרה, איך אסתר בעצם לא נאסרה על מרדכי? אנחנו יודעים, אשת איש שהייתה חס ושלום עם מישהו אחר, היא נאסרת על בעלה. זה הלכה מאוד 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 ידועה. איך אסתר לא נאסרה פה?
חזל אומרים לנו, יש בזה, להזמין את זה בעומק, יש בזה כמה תשובות, אבל חזל אומרים לנו, מגלים לנו יסוד מאוד גדול. אשת איש שהייתה עם מישהו אחר באונס, לא נסרת על בעלה. אסתר מעולם לא הלכה מרצונה אל אחשוורוש. כל הפעמים שהיא הייתה, 5 שנים שהיא חיה איתו, 5 שנים לקחו אותה בעל כורחה אל אחשוורוש. לכן ההלכה אומרת, שאסתר לא נאסרה על בעלה. עכשיו אומרת, מה הטענה של אסתר למרדכי? כל זה כתוב בגמרא, מה הטענה שלה? היא אומרת למרדכי, פעם ראשונה שאתה אומר לי ללכת לאחשוורוש מרצוני, מדעתי. פעם ראשונה שלא באים ולוקחים אותי לאחשוורוש, אלא פעם ראשונה שאני עושה צעד מעצמי ללכת לאחשוורוש. מה המשמעות של הדבר? המשמעות של הדבר שאני נאסרת עליך. עכשיו זה פעם ראשונה שיש שלא באונס. אני חוששת, כל החשש שלי זה שאני יאסר עליך, אני לא רוצה לאסר עליך. זה מה שאומרת לו כאשר עבדתי, עבדתי. שאומרת לו כאשר עבדתי, אומרת הגמרא, כאשר עבדתי מבית אבא, שהייתי צריכה לעזוב את בית אבי וללכת למקום התמה הזה, הארמון של אחשוורוש, עבדתי, זה העבדתי הראשון, כאשר עבדתי, עכשיו אני כבר נעבדת גם ממך. זה הצער שלי, שאני אאסר עליך. אומר לה מרדכי, על זה מרדכי אומר לה. ואם לא, מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות? ואם לא תלכי, אז את ובית אביך תובדו. כל שכן שאת עובדי, את חייבת ללכת. כשאסתר שומעת את זה, אז אסתר אומרת, עם כל הקושי הגדול שלי, שאני עושה פעם ראשונה צד מעצמי, ללכת אל אחשוורוש, אבל הצדיק מצווה עליי. אז אני חייבת ללכת. מה אני יכולה לעשות? בעלי, שהוא הצדיק של הדור, מצווה עליי לעשות כזה דבר. ומרדכי מצווה על אסתר לעשות דבר נורא. הוא יודע, מרדכי יודע, שאסתר יכולה להיות, לאסר עליו עכשיו בהליכה הזאת, כי הולכת מרצונה ומדעתה. היא יכולה לאסר, יכולה לאסר עליו. אבל מרדכי יודע גם ברוח הקודש שזה התיקון. התיקון לשלוח את אסתר אל המקום התמה והנורא הזה. מרצונה ומדעתה פעם ראשונה. זה ההסבר של הגמרא. אבל אמרנו יש פה רובדים, אז אנחנו גם את זה צריכים להבין בעומק הדבר. שאלנו שאלה, בשבוע שעבר עוררנו את השאלה הזאת. אסתר, עד עכשיו, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ישלח את הצדיקה הכי גדולה בדור ההוא, שחזל, אמרנו, כמו שאמרנו קודם, חזל, משווים את מדרגתה של אסתר למדרגת שרה אמנו. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ישלח את הצדיקה הגדולה הזאת לחדר משכבו של הראל? זה מה שרש"י מביא בתחילת המגילה, שהיה תמיה גדולה למרדכי על הדבר הזה. אומר הזוהר הקדוש, אומר, אסתר כשהייתה צריכה ללכת לאחשוורוש, מה הייתה עושה? הייתה שולחת לו שדה. היא לא, באמת היא לא אף פעם, היא אף פעם לא הלכה לאחשוורוש. היא שלחה לו בכלל שדה, היא בכלל לא הלכה. מה זה השדה הזאת? שבוע שעבר הסברנו קצת להבין מה זה העניין הזה לשלוח שדה. כל זה כותב רבנו הארי הקדוש במפורש. זה לא דרוש, זה הסבר של רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא עץ חיים בשער ממתת. מסביר רבנו הארי הקדוש את העניין הזה של לשלוח שדה אל אחשוורוש. אומר רבנו הארי הקדוש שכל אדם, יהודי מורכב משני חלקים בכלליות. בכל אדם יש יצר רע, יצר טוב. מה זה היצר הטוב? היצר הטוב זה הנשמה האלוקית. לכל יהודי באשר הוא, ברגע שהוא יהודי, יש לו נשמה אלוקית. לכל יהודי. אבל הקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה, בשביל הניסיון, הרכיב עם הנשמה האלוקית את היצר הרע. מה זה היצר הרע? זה הגוף ונפש בהמית. ככה אומר רבנו הארי הקדוש, הגוף והנפש הבהמית זה כל הרצונות השיגונים שיש לאדם. כולנו יודעים שבדור הזה זה לא סוד, זה באמת זה תמיד היה, רק בדור שלנו זה יותר מודגש, יותר מוגבר, יותר בהתגלות. אומר רבנו הארי הקדוש, אומר, הגוף והנפש הבהמית זה שד. ככה אומר, זה שד. אנחנו כולנו כלולים, מצד אחד מנשמה אלוקית, מצד אחד משד. אנחנו מורכבים ביחד. לכן אנחנו יכולים להבין, עכשיו אפשר להבין את כל השיגונות שעובר על האדם בעולם הזה. איזה מסכנים גדולים אנחנו.
מצד הנשמה האלוקית, אנחנו רוצים את האין סוף, רוצים רק את הדבקות בקדוש ברוך הוא, לא רוצים פחות מזה. מצד הנשמה האלוקית, אדם רוצה אין סוף. להיות, רוצה, האדם, כל יהודי, מצד הנשמה האלוקית, רוצה להיות משה רבנו, לעלות להר סיני, לקבל את התורה, להיות לא לאכול או לשתות, רק בדבקות. כי זה הרצון של הנשמה האלוקית. משם הנשמה האלוקית באה, מכיסא הכבוד, מאור אין סוף, הנשמה האלוקית תמיד חוזרת, רוצה לחזור למקום שלה. מה הבעיה? שמו, נתנו לה להיות מורכבת, לחיות פה 70, 70 בגבורות 80 שנה. ואם זוכרים 120 שנה, לחיות עם שד ביחד, שרוצה בדיוק הפוך, את כל השיגונות של העולם הזה. לכן, האדם היהודי עובר פה את כל האיסורים שיכולים להיות. איסורי הנפש והבלבולים, ופעם האדם במצד הזה, ופעם הוא בצד הזה. רבנו אמר את זה, פעם מלאך, פעם גלאך, פעם האדם הוא מלאך, פעם הוא כומר. למה זה כך? למה זה עובר? זה המציאות שלנו בעולם הזה. זה המציאות שלנו. אז זה אומר רבנו, הרי זה כל זה כתוב, בשער ממתת בעץ חיים. אומר רבנו הרי הקדוש, מה הסוד שהסתרת השולחת שדה? אומר רבנו הרי הקדוש, לא שהיא קרה לאיזה שדה, מאיזשהו מקום, ושלחה אותה. אלא מרדכי לימד אותה להשביע את היצר הרע שלה, את השד שלה עצמה. והייתה בורה לו גוף, ככה אומר, הייתה בורה לו גוף, לשד הזה, והייתה מלבישה, הייתה בורה לו גוף כמו שלה, העתק, הייתה עושה העתק, לוקחת את היצר הרע שלה, הכל זה קבלה מעשית, אתה לוקחת את היצר הרע שלה, את השד שלה, מלבישה את זה בגוף הזה, ואומרת לשד שלה, לכי לחשברוש עכשיו, לכי לחשברוש. אומר רבנו הרי הקדוש, הנשמה האלוקית, החלק האלוקי, הנשמה של אסתר, לא הייתה בכלל מעולם עם החשברוש. עם עולם בכלל לא הייתה עם החשברוש. היא תמיד הייתה שולחת את השדה שלה. וכשהאדם עושה את הפירוד הזה, אומר רבנו הרי הקדוש, שום פגם לא מגיע אליה. הנשמה שלה בכלל לא נפגמה. מדוע? כי הנשמה האלוקית מעולם לא הייתה שם. מזה הייתי שמובא בספרים יסוד מאוד מאוד גדול. כי היסוד הזה כותב בעל התניא, יסוד מאוד גדול. שכל הפגם של האדם הזה, שהשד מפתה את הנשמה האלוקית שיש טוב בחלקים שלו. אומר לו, תשמע, השד אומר לה, השד בתוכנו אומר לנשמה האלוקית שבתוכנו. אני אומר לך משהו. אני יודע, אתה צדיק. השד אומר לה הנשמה האלוקית, אתה צדיק. אבל אתה לא ראית איזה קונדיטוריה חדשה פתחו פה בחולון. יש שם עוגת קצפת שעוד לא ראית. עוגת קצפת כזאת, מבריאת העולם לא הייתה כזאת עוגת קצפת. משהו חדש, ההשתכללות של כל המאפיות. עכשיו, תבוא איתי, רק תטעם, רק תטעם. רק... הנשמה האלוקית משתכנעת ללכת לקונדיטוריה, לטעום מעוגת קצפת, בזה היא נפגמת, שהיא מאמינה לשד שיש באמת משהו טוב, אבל זה רק רצונות של השד. השד, היצר הרע, מבלבל את היצר הטוב, את הנשמה האלוקית. מרדכי מלמד את אסתר סוד מאוד גדול. תשלחי את השד, את הנשמה האלוקית, את יודעת שזה שטויות והבלים, זה דמיונות. ואז אסתר עושה את ההשבעה הזאת. לכן, באמת לאמיתה, אסתר מעולם לא נפגמה בכלל עם החשברוש. לא היה לה שום פגם עם החשברוש, כי הייתה שולחת את השד שלה, את החלק של השד. לכן שום פגם באמת לא הגיע לאסתר. אומר רבי נתן הזה חידוש נפלא מאוד. אומר רבי נתן, כל הסוד הזה של ההשבעות, זה כל הספר, זה כל, מי שרוצה לדעת מה הסוד של ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, זה הסוד של ההשבעות. רבנו מלמד אותנו, לפי הכלים שלנו, לפי היכולות שלנו, לעשות את ההפרדה הזאת. איך הוא מלמד אותנו לעשות את ההפרדה הזאת? אומר רבנו מלמד אותנו, מתגבר עליך היצר הרע, תגיד שאתה לא רוצה. מה זאת אומרת אני לא רוצה? אני כן רוצה. הרי היצר הרע, הרי בתוכי כן יש רצון. מה זה מתגבר על היצר הרע? היצר הרע שמתגבר עליי, זאת אומרת שאני רוצה עכשיו את העוגת קצפת הזאת. אז הוא כן מתגבר עליי. אומר רבנו, לא, תגיד שאתה לא רוצה. אבל איך אני יכול להגיד שאני לא רוצה? ואז רבנו מלמד אותנו את הסוד הגדול. זה מגילת אסתר, מגלה את הסוד של עומק העצה, מה שרבנו אומר, רצונות טובים ומחאה. מה זה העומק העצה? העומק העצה זה שברגע שאדם אומר, אני לא רוצה את הרע, מי אומר שאתה... האדם בוער עכשיו כל כולו, הוא עוצם את העיניים, הוא רואה עוגות קצפת. מה? הוא פותח את הטייפ, הוא שומע שירים על עוגות קצפת. בלילה הוא חולם על עוגות קצפת. איך הוא יגיד שהוא לא רוצה עוגות קצפת? איך אפשר להגיד? מה זה? גם אתה רוצה וגם אתה משקר?
מה זה? לכאורה רבנו אומר לנו לעשות עבירה כפולה. גם רוצים תאוגות קצפת, וגם הוא אומר לך, תגיד שאתה לא רוצה. לעתיד לבוא, זה מגבירים, מוסיפים חטא על, חטא על פשע. אומר רבנו לו, זה לא כך. כשאתה אומר שאתה לא רוצה, מצד מה אתה אומר את זה? מצד הנשמה האלוקית. הנשמה האלוקית שבתוכנו באמת לא רוצה את זה. זה השד שבתוכנו, היצרה שבתוכנו רוצה את זה. אומר רבי נתן דבר נורא מאוד ועצום, שזה סוד הגאולה. מה אומר? אומר, כל עוד אתה הולך עם רצונות טובים, ומחאה כנגד הרע, אתה עושה את הפירוד, אתה עושה לאט לאט הפרדה, בין החלק הרע שבתוכך, בין החלק הטוב. מה שמרדכי לימד את אסתר בהשבעות, בקבלה מעשית, רבנו מלמד אותנו בעצות פשוטות. זה נקרא עליית הדורות. עליית הדורות זה שהיום רבנו בעצות פשוטות שכל אחד יכול לקיים אותם, הוא עושה את כל הבירור הזה, אדם עושה את כל ההפרדה הזאת, בין החלק הטוב ובין החלק הרע. מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, כל עוד האדם הולך עם רצונות ומחאה, זה לא לוקח פעם אחת, זה לא לוקח חודש, זה לא לוקח שנה, זה לוקח יותר מזה, אבל מה קורה בתוכנו? לאט לאט נעשה בירור, נעשה הפרדה. ככל שאדם מתחזק ברצונות טובים ובמחאה כנגד הרע, ודאי שאדם גם עושה את ההשתדלות, אבל מתי שזה תוקף וזה מתגבר יותר חזק מאיתנו, אנחנו עושים את הרצונות הטובים ואת המחאה, לאט לאט נעשה פה הפרדה. השד במקום הזה, הנשמה האלוקית במקום הזה, ומתברר לאדם באמיתות הלב שהוא באמת לא רוצה את הרע. הוא לא רוצה מצד הנשמה האלוקית, כי האדם באמת זה הנשמה האלוקית, באמת לא רוצה את הרע. אומר רבי נתן יסוד גדול מאוד, יסוד עצום מאוד. אומר, ברגע שהתברר לאדם בשלמות הלב שהוא באמת לא רוצה את הרע, באותו רגע היצר הרע חייב לעזוב אותו. כל הכוח של היצר הרע הזה, כל עוד נדמה לנשמה האלוקית שבאמת יש טוב ברע, שיש איזה טוב ברע. וברגע שאנחנו עושים מחאה ורצונות, כל פעם אנחנו מבררים יותר ויותר, זה לוקח זמן, אבל כל פעם אנחנו מבררים יותר ויותר בעומק הלב ובשלמות הלב, שבאמת אין שום דבר שם, סתם שיגעון. אתה רוצה להיות משוגע? שד, אתה רוצה להיות משוגע? לך תשתגע, מה אתה רוצה ממני? לך, תעזוב אותי, לך לעולם השדים, לך תהיה שם השד, תעשה מה שאתה רוצה. כשאדם מברר בעומק הלב, שהוא באמת לא רוצה את זה, מצד האמיתיות שלנו, כי אנחנו נשמה אלוקית, השד רק מולבש עלינו. זה כמו לבוש, ורבנו הרי קורא לזה גם לבוש. זה לא האמיתות שלנו. בגד אפשר להחליף. זה הסוד של הלבושים באמת, להחליף את הבגדים. לכן בפורים, שנעשה כל הבירור הזה, אז מתחפשים. זה סוד התחפושות. אז אומר רבי נתן, שאדם הולך עוד פעם עם רצונות מחאה, ועוד פעם עם רצונות מחאה, כל פעם הוא עושה פירוד, ברגע שיש לאדם ידיעה שלמה בלב שהוא לא רוצה את זה, באותו רגע הוא שולח את השד מעליו. הוא שולח את השד מעליו והוא באמת נשאר נקי. לכן ההצעה הזאת היא, מי שיהיה חזק ועקשן בה, היא תוביל אותו לכל התיקונים שלו. כי זה הסוד שמה שמרדכי מגלה לאסתר. זה, עכשיו נחזור למרדכי ואסתר. אז מרדכי לימד את אסתר את הסוד הגדול הזה. להשביע, לעשות כזה מין, זה קבלה מעשית להשביע את זה, כל פעם היא שלחה שדה. אז עכשיו בכלל לא מובן מה אסתר אומרת למרדכי, כאשר עבדתי עבדתי, הוא אומר לה תחי, עכשיו פעם ראשונה תחי מעצמך, בסדר תחי מעצמך, תשלחי את השדה, מה הבעיה? מה אסתר עכשיו אומרת למרדכי, ומה היא אמרה לו? הרי אסתר אומרת למרדכי, אני מפחדת שאני אעשר עליך, כי אני הולכת פעם ראשונה מרצוני. ואנחנו שואלים, וזה שאלה של המפרשים, אסתר, מה אכפת לך שאת הולכת מעצמך? בין כמו כל לא את הולכת. בין כמו אחת שולחת את השד, את השדה. אז תשלחי את השדה, שהשד, פעם, אז אחשוורוש יצמח, פתאום בא אליו איזה שדה. הוא לא יודע שזה שדה, הוא חושב שזה את. אז מה אכפת לך, מה אכפת לאסתר, שאסתר אומרת, שהגמרה אומרת, שאסתר אומרת, כאשר עבדתי, עבדתי. את מפחדת שהפעם את תעשרי על, על, על המרדכי, שמרדכי שולח אותך? הבן גרוחות שולחת את השדה, מה אכפת לך? אומרים מפרשי רבנו הארי דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד, הם אומרים פה, שזה העומק של הדבר, אומרים דבר נורא מאוד. מרדכי אומר לאסתר, את הולכת עכשיו לפעול בשביל עם ישראל, בשביל לפעול עם ישראל את לא יכולה לשלוח את השדה, השדה לא תפעל בשביל עם ישראל, הפעם הזאת היא את חייבת ללכת. זה הפעם היחידה שמרדכי אומר לה עכשיו, מה שאני אמרתי לך לשלוח שדה, עכשיו אני אומר לך אסור לך לשלוח שדה, את חייבת לשלוח.
את חייבת ללכת. כשאסתר שמעה את הדבר הזה, היא הזדעזעה. היא אמרה, מה, אתה שולח אותי? עכשיו, פעם ראשונה שאתה, אתה בעלי, הצדיק של הדור, אתה אומר לי ללכת בעצמי ולא לשלוח שדה. על זה היא, אמר, על זה היא אומרת לו, אשר לא כדעת, איזה מין דבר זה? איך אתה רוצה שאני בעצמי אלך? אומר, על זה אומר לה מרדכי, אם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. ולכן הוא מדבר איתה כל כך קשה, נגד הטענה הזאת. ובאמת, יש לזה הרבה ראיות לדבר הזה, הפעם הזאת אסתר בעצמה הלכה. זה הפעם היחידה שבאמת אסתר הלכה בעצמה, כדי לפעול רחמים על עם ישראל. וזה היה עומק הטענה של אסתר. ואז אסתר שהיא שומעת את זה, אז היא אומרת, צומו עליי, שלושה ימים, אל תאכלו ואל תשתו, וגם אני ונערותיי נצום. פה צריך לפעול פה ישועות גדולות מאוד בדבר הזה. ואסתר צמה, אסתר צמה, וזה כל זה היה, אמרנו ביו ד' בניסן. בתת וב בניסן, זה יום טוב ראשון של פסח, זה היום למחרת הליל הסדר, אסתר ותלבש אסתר מלכות. החזל אומרים, רוח הקודש, התלבשה ברוח הקודש, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. והמלך יושב על כיסא מלכותו. והיקר אות המלך את אסתר המלכה, עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ושת המלך לאסתר את שרבית הזהב. ותיגע אסתר, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית. אומר התרגום, שבאותו רגע שחשברוש ראה את אסתר, באותו רגע הוא התמלא כעס וזעם, והאנשים שלו, השרים שלו ראו את זה, וכבר רצו ללכת להרוג את אסתר על המקום. אין משפט, זה המשפט. ושמה מלך דן יחידי. מלך דן יחידי. איך הוא דן? איך אצל המלכי פרס, מה זה מלך דן יחידי? שהשרים שלו רואים שהוא מתעצבן, הורגים. ככה זה הולך. קודם כל הורגים. זה לא מוצא לכם משהו חן בעיניו, קודם כל הורגים. אחר כך נברר מה היה פה. אז אומר התרגום שהשרים של החשברוש הלכו פה להרוג אותה. מיד בתיסה נשאה חן בעיניו, מיד בא מלאך, אמר לו, מלאך זה רוחני, הכניס בו חן, חסד, אהבה פתאום כזה, רחמים, חמלה לאסתר, מיד סובב לו, המלאך סובב לו את הפנים, לקח לו את היד, ועכשיו כתוב הגמרא במסכת מגילה אומרת שאסתר הייתה מרחוק, מאיזה מרחק? הוא רואה אותה, יש פה עכשיו שביל, תכף נראה מה זה השביל הזה, שהשביל הזה יש לו שבע שערים, יש שם סיפור שלם, הוא רואה אותה, מאיזה מרחק הוא רואה אותה? יש מחלוקת בגמרא, יש ספק בגמרא מאיזה מרחק, אבל בוודאי לא מקרוב. אדם רואה מרחוק. אדם רואה, כמה השרבית? מה האורך של השרבית? אומרת הגמרא, השרבית זה שתי עמות, מטר אחד, זה השרבית. מאיזה מרחק הוא ראה אותה? יש כמה דעות. יש אומרים 12 עמות, יש אומרים 16 עמות, יש אומרים 24 עמות, יש אומרים 50 עמות, יש אומרים 200 עמות. בוא נלך לפי השיטה של 200 עמות, זה כבר לא משנה, 200 עמות. הוא השתית לה את השרבית והיא נגעה בשרבית. איך היא נגעה בשרבית? היא עומדת 50 מטר, 100 מטר ממנו, איך היא נגעה בשרבית? אומרת הגמרא, השרבית התארכה, התארכה עד אסתר. השרבית התארכה עד אסתר. כל הסודות של הקבלה עכשיו, ההתארכות הזאת של השרבית. ואז היא נגעה בראש השרבית. עכשיו בוא נתחיל לראות מה היה פה. נתחיל ללמוד את כל המעשה הזה שאסתר הגיעה. דבר ראשון, כתוב שאסתר תעמוד בחצר בית המלך הפנימית. אם אנחנו אומרים בחצר בית המלך הפנימית, זאת אומרת שיש גם חיצוני, חצר חיצוני. אומר המדרש, ומוסיף על זה הזוהר הקדוש, שהכל העניין של הארמון של החשברוש זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. מה היה שם? בארמון של החשברוש, צריך לדעת, באותה תקופה, הארמון שלו, חז"ל קוראים לזה בית הצלמים. כל מקום שם, כל מטר יש שם איזה פסל, איזה צורה של עבודה זרה. זה דבר אחד. חוץ מזה, הארמון של החשברוש מלא כל הכישופים. כל המחשפים של העולם נמצאים שם. לכן חז"ל אומרים, זה מקום של תאומה נוראית. אז הזוהר הקדוש אומר, יש שבעה שערים. כל שער זה להיכנס בעוד שער של תאומה. זה להיכנס עוד ויותר, עוד יותר, יותר ויותר בעומק התאומה. לכן חז"ל אומרים, שאסתר נכנסה, התחילה להיכנס, רק התחילה ללכת. לכיוון החשברוש, מיד מה קרה? הסתלקה ממנה רוח הקודש. מגודל התומעה שהייתה במקום, הסתלקה ממנה אסתר רוח הקודש. מה זה הסתלקה ממנה רוח הקודש? 24 שעות היא בתענית, כל הכוח שלה עכשיו זה הערה של השכינה, רק מה שהשם מאיר בה עכשיו. אם השם לא מאיר באסתר עכשיו,
ללכת היא לא יכולה. לכן אומרים חז"ל, מה עושה אסתר? שהיא מרגישה שהרוח הקודש מסתלקת ממנה. מה זה, במושגים שלנו, הסתלקות רוח הקודש, אתם יודעים מה זה? במושגים שלנו, בלשון שלנו, ברגע אחד ליפול לצמצום נוראי. פתאום האדם מרגיש חיות, שמחה, ברגע אחת הכל עובר, נעלם ממנו. פתאום הוא נופל לקטנות, לפחדים, חרדות, צמצומים. כל זה קורה לאסתר ברגע שהיא נכנסת לשם. אסתר שרואה את זה, חז"ל אומרים, איזה תפילות, מה היא עשתה שם? תפילות שלמות. ואז היא צעקה, היא צעקה לקדוש ברוך הוא. היא אמרה לו, קלי, קלי, למה עזבתני? איך אתה עוזב אותי במקום הזה? שואל רבנו הארי הקדוש, בפרי עץ חיים, שואל שאלה, למה אסתר צעקה, קלי, קלי? למה היא שואלת פעמיים? למה לא הספיק? את צועקת לקדוש ברוך הוא? בסדר, אנחנו מבינים. הרי מה היא צעקה? שם אל, אלי, אלי, למה עזבתני? זה שם החסד, כתוב חסד אל כל היום. אז זה שם החסדים, מה היא מבקשת אסתר? היא נכנסת עכשיו למקום נורא והיום, הכל מסתלק ממנה. מה אסתר מבקשת? שהחסדים של הקדוש ברוך הוא יאירו, לכן היא צועקת את השם הזה. שואל רבנו הארי הקדוש, בסדר, את פונה לחסדים של הקדוש ברוך הוא, למה את מזכירה את זה פעמיים? למה את אומרת קלי קלי למה עזבתני? אומר, מסביר רבנו הארי הקדוש, אומר, יסוד שכתוב גם בלקוטי מוהר"ן. אומר, יש בכלליות, יש הרבה דרגות של גילוי חסד. אנחנו רואים, לפעמים יש קצת חסד, לפעמים הרבה חסד. אבל מסביר רבנו הארי הקדוש, שיש שתי מדרגות כלליות בהתגלות החסד. יש מה שנקרא חסדים פשוטים, ויש חסדים גדולים. רבנו קורא לזה רחמים פשוטים ורחמים גדולים. רחמים פשוטים זה חסדים רגילים, שפתאום אדם מרגיש קצת הרחבה, ישועה, קצת יצא מהצמצומים שלו, זה נקרא רחמים פשוטים. אבל אומר רבנו הארי הקדוש, שאסתר אמרה, לא מספיק לי פה הרחמים הפשוטים, אני צריכה את הרחמים הגדולים, שזה נקרא סוד הכתר, סוד ארי חנפין, מה שאנחנו אומרים י' ג' מידות של רחמים, שזה מסוד הרחמים הגדולים. אז היא צעקה, כדי שהקדוש ברוך הוא יבין, אני לא צעקת עכשיו לרחמים הפשוטים. למה לא? כי רחמים פשוטים במקום התמה הזה לא יספיקו. אם אתה קצת תאיר בי עכשיו אור של חסד, אם אני בבית בסדר, אז אני יכולה להסתדר עם רחמים פשוטים, חסדים פשוטים. אבל אם עכשיו אני נמצאת בכזה מקום של תאומה, אז תאיר לי את החסדים הגדולים, מסוד הכתר. לכן, זה אומר רבנו הארי הקדוש, בפרי עץ חיים. לכן היא צעקה לכתר, לרחמים הגדולים של הקדוש ברוך הוא, שהאירו לה במקום הזה. וזה, התגלו באמת הרחמים האלה, ולכן נשא חן בעיניו. אם לא היו מתגלים הרחמים האלה, על אסתר, היא הייתה מתה, כי הוא היה הורג אותה, כמו שכתוב בתרגום, שהוא רצה להרוג אותה באותו רגע, אחשוורוש. אבל הרחמים הגדולים פעלו על אחשוורוש בעצמו, הפכו את ליבו והושיט לה את שרביט הזהב. ואז שאל אותה אסתר, מה לך אסתר המלכה, מה בקשתך, עד חצי המלכות מנתן לה. אז היא אומרת לו, אחשוורוש, בעלי היקר, תבוא אתה והמן למשתה אשר עשיתי היום. אני רוצה להזמין את שתיכם למשתה. מה אנחנו לומדים את כל המעשה הזה? מה אנחנו לומדים? המעשה, עולם העשייה, פשט של הדברים, מה שאמת גם. איפה אסתר הייתה? בשיא התאומה. מה שכתוב, נוח חצר בית המלך הפנימית, והמלך יושב על כיסא מלכותו, זאת אומרת שאסתר צריכה לעבור שבע שערים, שזה נקרא שבע היכלות של התאומה, וההיכל השביעי הוא הקשה ביותר, זה הזוהר הקדוש אומר, ההיכל השביעי זה הקשה ביותר, זה נקרא נוקבה דתאומה רבה, זה הדבר הזה, תאומה נוראית, את כל זה היא צריכה לעבור, היא נכנסת לשם, והקדוש ברוך הוא הציל אותה ברחמים הגדולים, שהוא לא יהרוג אותה. אבל איפה היא נמצאת? איפה עכשיו אסתר נמצאת? אסתר נמצאת עכשיו בשיא התאומה. היא נמצאת במקום של שיא התאומה, והרחמים של הקדוש ברוך הוא הצילו אותה. זה הסיפור על פי פשוטו. אבל יש עוד רובד לכל הסיפור הזה. מה עוד רובד לכל הסיפור הזה? חז"ל מגלים לנו במדרש, בגמרא, חז"ל מלמדים אותנו כלל גדול מאוד בלימוד המגילה. הם נותנים לנו מפתח גדול מאוד ללמוד את המגילה. אומרים חז"ל, בכל מקום שכתוב במגילת אסתר המלך, ולא מצוין שזה אחשוורוש, אלא סתם המלך. כתוב, בהרבה מאוד מקומות במגילה כתוב סתם המלך.
אומרים חז"ל, כל מקום שכתוב במגילה, המלך, בלי שמציינים אחשוורוש, תדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא. ומה הכוונה לדרוש על הקדוש ברוך הוא? חז"ל אומרים לנו, מכיוון שמגילת אסתר נכתבה ברוח הקודש, לכן יש רובדים, רובדים. אין מקרא יוצא מדי פשוטו. הסיפור כפשוטו גם נכון, הוא אמת. אבל אם אתה רוצה ללמוד סודות, דרש, רמזים, דברים יותר לעומק, אז אנחנו נותנים לך את החז"ל אומרים לנו, אנחנו נותנים לך את המפתח. תדרוש כל מקום שכתוב המלך, תדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו את הפשט למדנו. הפשט, וזה הוא אמיתי, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. היא באמת עומדת, נכנסה לכל בית הצלמים, עברה שבע שערים של תומה, צעקה, קלי, קלי, למה עזבתני, הכל אמת. אבל עכשיו בוא נלמד את זה לפי המפתח, לפי הכלל שחז"ל מלמדים אותנו. חז"ל אומרים, ללמוד איפה שכתוב המלך, מה ללמוד? על הקדוש ברוך הוא. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך. ותעמוד בחצר בית המלך, בית הקדוש ברוך הוא, הפנימית. היא נכנסת משהו פה למקום מאוד מאוד פנימי בקדושה, נוכח בית הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, והקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. אז לפי הדרש, איפה היא עומדת בכלל אסתר עכשיו? בשיא הקדושה של העולם היא עומדת. היא עומדת בקדושה הפנימית. והיא קירות המלך את אסתר המלכה, והיא קירות הקדוש ברוך הוא את אסתר, ותישא חן, ונשא חן בעיניו. יש פה איזה מציאת חן, חן מיוחדת של אסתר אצל הקדוש ברוך הוא. ויושט המלך לאסתר את שרבית הזהב, ויושט הקדוש ברוך הוא את שרבית הזהב לאסתר. ותקרא ואסתר ותיגע בראש השרבית, ויאמר לה המלך, ויאמר לה הקדוש ברוך הוא, מה לך אסתר המלכה ומה בקשתך עד חצי המלכות. ותאמר אסתר אם על המלך טוב, על הקדוש ברוך הוא טוב, יבוא המלך והמן למשתה אשר עשיתי. אז כל זה עכשיו, כל זה לא מובן. בפשט של הסיפור שהוא אמיתי ואין מקרא יוצא מדי פשוטו, אמרנו שהזוהר אומר, המדרש אומר, שהיא יוצאת בשיא התאומה של העולם. היא עברה את שבע היכלות של התאומה, היא נכנסה פנימה. בדרש, לפי שחז"ל מלמדים אותנו, היא נמצאת בשיא הקדושה של העולם. איך זה מסתדר? לא צריך לסדר את זה, כן צריך לסדר את זה. בוודאי שבעומק הדבר, תמיד צריך להשוות ולהבין איך הפשט מסתדר עם הדרש. אז איך זה מסתדר זה עם זה? אומר רבי נתן בליקוטי ההלכות, יסוד נורא מאוד. יסוד נורא מאוד. הוא אומר, באמת אסתר הלכה. למה אסתר, נזכר, למה אסתר הלכה לאחשוורוש? מי גרם לה ללכת לאחשוורוש? הצדיק שלח אותה. מרדכי שלח אותה ללכת בשביל להציל את עם ישראל. אבל עכשיו הוא שלח אותה, נכון, שהמטרה והתכלית, ודאי שזה הכל מצד הקדושה. מרדכי ואסתר הם רק מצד הקדושה, אבל הוא שולח אותה ללכת למקום תמה מאוד, שהיא יכולה עכשיו ליפול בחדר משכבו של הראל. והפעם הזה זה לא שדה, אלא באמת היא בעצמה. ובאמת גם זה כך קרה, באמת זה קרה. אבל הוא שולח אותה עכשיו למקום הזה. הוא שולח אותה למקום הזה. אסתר בפנימיות הנשמה שלה, הנשמה הפנימית שלה, רוצה ללכת או לא רוצה ללכת? מה צעקה? הרי כבר היא אמרה לא. היא כבר אמרה את זה למרדכי. מרדכי, מה אתה עושה? עד עכשיו אתה הצלת אותי, לימדת אותי לשלוח שדה, לימדת אותי קבלה מעשית. אז לימדת אותי לשלוח את השדה, את השדה שלי. אתה אומר לי עכשיו ללכת. מה אנחנו לומדים? בוודאי. אסתר בוודאי ובוודאי לא רוצה ללכת למקום הזה. וכשהיא הולכת לשם והיא מרגישה, רק מתחילה להרגיש שהקדוש ברוך הוא מסתלק עליה ממנה, מה היא עושה? הנשמה של אסתר צועקת לקדוש ברוך הוא, קיילי, קיילי, למה עזבתני? ואז התגלו הרחמים הגדולים. אומר רבי נתן דבר נורא מאוד. אומר, אסתר בגוף, במעשה, בעולם העשייה נמצאת בשיא התאומה. אבל מכיוון שבאמת זה בשליחות הצדיק, והיא מצד הנשמה שלה, בכלל לא רוצה להיות במקום הזה. היא סובלת מזה שהיא הולכת לשם. כאדם יהודי צריך להרגיש שהוא סובל שהוא צריך ללכת למקומות של תומה. כי לפעמים באמת יש אונס שאדם יורד למקומות לא טובים. אבל האדם יהודי צריך להרגיש שהוא מצטער, שכואב לו. למה אני צריך להגיע למקומות האלה? ומתוך הכאב הזה הוא צועק לקדוש ברוך הוא. למה אתה נתת לי? למה אתה עזבת אותי? למה אתה נותן לי להגיע למקום כזה תמה? אומר רבי נתן דבר נורא מאוד. בגוף, במעשה, אתה נמצא במקום הכי תמה בעולם.
אבל באמת עכשיו הנשמה שלך נמצאת במקום הכי גבוה בעולם. זה ככה מיישבים את הפשט עם הדרש, שיש כזה דבר שאדם באמת בעיניים שלנו, בהשגה שלנו, בראייה שלנו, נמצא במקום נורא והיום, אבל בגלל שהנשמה שלו כואבת, יש לו כאב ממה שנמצא במקום הזה, באמת עכשיו מתגלה אליו הקדוש ברוך הוא על כיסא מלכותו. והמלך יושב על כיסא מלכותו, ואתה אומר נוכח חצר בית המלך הפנימית. דווקא עכשיו, מצד הפעולה, מצד המציאות של אסתר, היא נמצאת בשיא הקדושה של העולם. מדוע? מדוע היא זכתה להגיע לכזה מקום קדוש? בגלל שבאמת אסתר לא רוצה את זה. בגלל שהנשמה של אסתר, אסתר באמת לא רוצה את המקום הזה, אלא היא חייבת ללכת מצד השליחות של מרדכי, בשעת הצדיק מצווה עליה את הדבר הזה, לכן היא פועלת עכשיו, היא נכנסת לפעול את הפעולה הכי הכי גבוהה בעולם, היא באמת בקודש הקודשים, אף על פי שבעיניים של הבשריות, העיניים של עולם העשייה, היא יצאת במקום הכי תמה, הנשמה שלה עכשיו פועלת, התפילה שלה פועלת את הפעולות הכי גבוהות בעולם, בסוד חצר בית המלך הפנימית, שזה קודש הקודשים. ואז מה היא פועלת? ויושט לה המלך את שרבית הזהב. כתוב בספרים הקדושים שהשרבית הזהב זה סוד מאוד גדול. סוד גדול. אומר בעל התניא, בספר שנקרא תורה אור, מאמר על פורים, אומר בעל התניא, שרבית הזהב זה הצינור, זה ההשתלשלות של כל החיות של הקדוש ברוך הוא לכל הבריאה כולה. זה הצינור, זה צינורות השפע של האור אין סוף שמגיע או העולם אק, הצילות, רשע דלא התיידע, עולם הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל ההשפעות זה סוד של שרבית הזהב. ולמה זה נקרא, למה זה מכונה בשם הזה דווקא שרבית הזהב? כתוב בספרים הקדושים שיש בזה יסוד מאוד גדול. סדר ההשפעה לעולמות, תמיד יש שתי צינורות עיקריים. אחד זה נקרא חסדים, אחד זה נקרא גבורות. החסדים והגבורות זה צינורות שפע. שאדם מרגיש חיות, שאדם מתעורר, אז מושכים עליו עכשיו, מושפע עליו עכשיו חסדים או גבורות, או חסדים וגבורות גם ביחד, בדרך כלל הם באים ביחד, ביחד. אומר רבנו ארי אומר שהגבורות זה שפע יותר גבוה מהחסדים. מאיפה מדייק את זה רבנו ארי, שהגבורות זה יותר גבוה מהחסדים? מתוך שאלה שהוא שואל, קשה לו, יש לו קושייה. רבנו ארי יש לו קושייה, הפלא גדול הקושייה עצמה. אבל יש לו קושייה. אומר רבנו ארי הקדוש, ידוע שהמתכות שנמצאים באדמה, הם מרמזים על אורות עליונים. הכסף מרמז על אור החסדים. הזהב מרמז על אור הגבורות. וזה כתוב הרבה בספרים הקדושים, דבר מאוד ידוע. שואל רבנו ארי הקדוש, אם הכסף מרמז על החסדים והזהב מרמז על הגבורות, איך יכול להיות שהזהב שהוא גבורות יותר יקר בשוק אצל הסוחרים יותר יקר ממתכת הכסף? תיקח 10 גרם זהב, 10 גרם כסף, הזהב שווה הרבה הרבה יותר כסף. אומר רבנו ארי הקדוש, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שזה יותר יקר? אומר, מכיוון שהגבורות בשורשם העליון יותר גבוהות מהחסדים, לכן הזהב הוא יותר יקר מהכסף. אז עכשיו זה פלא גדול. אנחנו היינו אומרים, כבוד רבנו ארי הקדוש, מה עכשיו שייכות סוחרים יודעים מה, מצא חן ביניהם זהב, אז הם מוכרים את זה יותר ביוקר. הם יודעים שאישה אוהבת יותר זהב מכסף, לכן זה יותר יקר. אבל מהשאלה של רבנו ארי הקדוש, אנחנו לומדים יסוד מאוד מאוד גדול. כל מה שקורה בעולמנו, שתי סוחרים, אפילו גויים, עומדים ומוכרים, זה מוכר זהב, זה מוכר כסף, מחליפים, זה אומר, תדע לך, גם למסחר הכי פשוט יש שורש עליון מאוד. ולכן אומר, מכאן הוא מוכיח, מהדבר הזה הוא מוכיח, שהגבורות יותר גבוהות מהחסדים, מזה שהזהב יותר יקר בעולמנו ממתכת הכסף. זה חידוש גדול מאוד, שאפשר ללמוד מדברים כל כך גשמיים, אפשר ללמוד כאלה דברים עליונים. אז הזהב זה סוד הגבורות. כתוב בספרים הקדושים, לכן זה הסוד של שרבית הזהב. שרבית הזהב, שרבית זה צינור, זה הכלי שביד הקדוש ברוך הוא, ביד המלך, לפעול פעולות. המלך מושיט את שרבית הזהב וחיה, ככה היא אמרה לו. אשר יושיט לו שרבית הזהב וחיה, מה זה חיה? אומר בעל התניא, כל החיות, וחיה זה החיות, כל החיות של העולמות זה דרך שרבית הזהב. זה נקרא צינור הגבורות. השרבית הזהב זה נקרא צינור הגבורות.
שמגיע דרך כל העולמות, משורשם העליון ביותר, עד לעולם שלנו, ומשפיע שפע. יש מקום בגבורות האלה, הגבורות האלה, מסביר רבנו אריה הקדוש, זה קומות, זה קומות, זה השתלשלות, השתלשלות אחרי השתלשלות, עוד עולם ועוד עולם ועוד עולם, אבל יש ראש השרביט. מה זה ראש השרביט? ראש השרביט זה מדרגה רוחנית, מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, שנקרא גבורות עתיק, גבורות דעתיק, ככה זה נקרא, ראש השרביט זה נקרא גבורות דעתיק. משם הגבורות מתחילות להתגלות ולהשתלשל. מה אומר רבנו אריה הקדוש, בכמה מקומות הוא כותב את זה? כל העבודה של כל הצדיקים תמיד היה לזכות להגיע לגבורות דעתיק. מדוע? כי צדיק שזכה, יזכה להגיע למקום הזה, הוא ממתיק את כל הגזרות, את כל הדינים מעל עם ישראל. כל סוד המתקת הגזרות והדינים שצדיק, שהצדיקים רצו לפעול, זה להגיע למקום הרוחני הזה. זה נקרא ראש השרביט. ראש השרביט זה נקרא גבורות דעתיק, שם נמתקים כל הדינים מעל עם ישראל. רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, שרבנו מדבר על העניין של דוד עם בת שבע, אז רבנו אומר חס ושלום לחשוב שהיה פה איזושהי תאווה פשוטה של העולם הזה. דוד המלך כבר אמר, ליבי חלל בקרבי, דוד המלך כבר לא היה מבחינת תאוות העולם הזה, הוא היה הרבה הרבה יותר גבוה דוד המלך. אומר רבנו, מה היה אצל דוד המלך? אז אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, דוד המלך לא הצליח להמתיק את הגבורות בשורשם העליון. ככה לשון של רבנו בליקוטי מוהר"ן. על זה, על דרך זה, מסביר רבנו הארי, בספר שנקרא שער מאמרי חז"ל, הוא מסביר רבנו הארי הקדוש, שדוד המלך רצה להגיע לפעול בשלמות את גבורות דעתיק. לפעול את ההמתקה בגבורות, בשלמות, בגבורות דעתיק, ושם הוא לא הצליח. הוא לא הצליח לפעול את זה בשלמות, שם במקום הזה בגבורות דעתיק, וזה הכוונה שלא המתיק את הגבורות בשורשם העליון. ולמה לא הצליח? אז יש הסבר לזה, אם נספיק נגיד קצת את ההסבר הזה, אבל בעומק עומק הדבר, למה הוא לא הצליח? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יצליח. עוד לא הגיע הזמן. מדוע? הקדוש ברוך הוא אמר לדוד, באמת דוד, אתה באמת רוצה. אני יודע שאתה באמת רוצה. אתה מוכן למסור את, אתה מוסר את הנפש להמתיק שם. אבל עוד לא הגיע הזמן. אתה לא תפעל את זה. אתה לא תפעל את זה. אבל בגלל שאתה באמת כל כך רוצה, הבן שלך כן יפעל את זה. זה משיח בן דוד. משיח בן דוד הוא זה שיפעל בשלמות את הפעולה של גבורות דעתיק ויביא את הגאולה לעולם. כי זה סוד הגאולה. אז מה שכתוב פה במגילה, זה מה שהמגילה אומרת. ויושט לה המלך את שרבית הזהב ותקרא ותיגע בראש השרבית. מה היא נגעה? בראש השרבית. היא פעלה להמתיק את הגבורות במקום העליון ביותר. היא פעלה בגבורות דעתיק ש... אבל היא לא פעלה את זה כמו שהמשיח יפעל בזה בשלמות לכל הדורות, כי עדיין לא הגיע הזמן. לכן היא פעלה שם הפעולה, אבל עדיין לא בשלמות. היא פעלה להמתיק את ה... ברגע שהיא נגעה בראש השרביט, באמת, לפי סדר המאורעות, עברו 24 שעות וכבר תלו את המן. היה צריך עוד את היום הזה. יש עוד סיבות עמוקות, היו צריכים את היום הזה. עוד יממה. אבל ברגע שהיא נגעה בראש השרביט, כבר התמתקו הדינים. למעלה כבר התמתקו הדינים. לקח יממה שזה יתגלה בעולם הזה. אבל היא כבר המתיקה את זה. זה הסוד של אסתר. אומר רבנו ארי, וקצת מרחיב בזה, רבי צדוק הכהן מלובלין, ורבי נתן בליקוטי הלכות, מה זה העבודה הזאת, מה ששייך לנו קצת להבין, כי בוודאי שהדברים מאוד מאוד עמוקים. רבנו אומר על דוד המלך ששם הוא טעה בסוד הגבורות העתיק. מה שייך לנו להבין קצת מהעבודה הזאת? צריך לדעת, יש בזה יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. יש שני מהלכים כלליים, שני מהלכים כלליים שאפשר להגיע ולפעול במקום כזה גבוה. מהלך אחד זה נקרא מהלך של צדיקים קדושים, קדושי עליון, שעובדו על עצמם עשרות שנים, לבטל את עצמם להיות כאפרה דארה, שזה להתבטל לקדוש ברוך הוא. כוונה, זה לא שהם מקיימים את התורה והמצוות, זה ברור שהם מקיימים את התורה והמצוות, אלא הצדיקים האלה, אנחנו אומרים את זה, אבל אנחנו אפילו לא מבינים את זה, רק אנחנו נגיד את זה. הם עובדים שלא יהיה להם כחוט השערה, חוט השערה של מחשבה שלא כרצון הקדוש ברוך הוא. הם כל הזמן מתבטלים לקדוש ברוך הוא. זה אפילו, הם מדברים. אז הם מיד הם בודקים, האם הדיבור הזה היה לפי רצון הקדוש ברוך הוא או לא לפי רצון הקדוש ברוך הוא.
הם אוכלים, הם אז הם בודקים, זה מה שרבי נתן אומר. שפעם באו ואמרו לרבי נתן, תפעל בשביל ישועות, בדיוק הוא אכל מרק, אז הוא אמר, אתה רוצה שנפעל ישועות, אני לא יודע אם אני צריך לקחת עוד כפית מרק או לא צריך לקחת כפית מרק. מה אתה צריך לדעת? מה אתה רוצה רוח הקודש לדעת אם אתה צריך עוד כפית מרק או לא? כן, הצדיק יודע שזה לא ברור אם הקדוש ברוך הוא רוצה שיוכל עוד כפית מרק. אבל זה מדרגה, זה מדרגה של צדיקים גדולים מאוד, שמדגדקים על עצמם כחוט השערה, כל תנועה שהם עושים, כל תנועה שהם עושים, הם בודקים, הם מבררים, הם בתפילה, הם בבקשה. כאילו, זה האמת או לא האמת? אולי עכשיו זה לא האמת שאני עושה את הפעולה הזאת, אבל הם לא מדגדקים על עצמם רק על המעשים שלהם, על המחשבות שלהם, על הרצונות הדקים ביותר. הם במקום שאנחנו בכלל לא מבינים ולא משיגים את המקום הזה. זה העבודה של צדיקים, והם רוצים מתוך ההתבטלות הזאת, להגיע לגבורות דעתיק, לפעול שם את הפעולה. זה דרך אחת. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, דבר נורא מאוד. זה דרך אחת. יש עוד דרך אחת. אמרנו שיש שתי דרכים. הדרך השנייה, פושעים. פושעים יכולים להגיע לגבורות דעתיק. מה הכוונה פושעים? אומר רבי צדוק הכהן, בספר שנקרא רסיסי לילה, אומר דבר נורא מאוד. למקום הזה אי אפשר להגיע אלא על ידי חטאים. מי שרוצה להגיע לשם, שילך לעשות חטאים, לך לעבור על התורה. אבל אפשר להגיד כאיזה דבר, מה זה? לפעול ישועות צריך לעשות חטאים? אומר רבי צדוק הכהן, כן, כדי להגיע למקום הזה צריך לעשות חטאים. אבל כמובן וכמובן, חס ושלום לא בכוונה. הוא אומר, אם אדם ילך לעשות חטא בכוונה, לא רק שהוא לא יצליח לפעול שמה, גם לא יספיקו בידיו לעשות תשובה. אם הוא יעשה חטא בכוונה. אלא אומר רבי צדוק, יש מציאות שהקדוש ברוך הוא כופה על האדם חטא, בלי דעת, שאדם לא יודע, שזה כל הדור שלנו, שכל הדור שלנו זה עבירות בלי דעת. אדם שנולד, כולנו יודעים, תינוק שנשבע, נולד איפה שנולד, גדל איפה שגדל, אז עבר עליו מה שעבר עליו, זה נקרא חטאים שבלי דעת, שאדם לא יודע את זה. או שיכול להיות עוד אפשרות, שבאמת מתגבר עליו פתאום כזה יצרה, שמשגע אותו בכל הבחינות. אומר רבי צדוק כך, אומר, אדם שיש לו חטאים, ועכשיו הוא חוזר בתשובה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תמחול לי ותסלח לי. והקדוש ברוך הוא אומר לו, כביכול, אומר לו, לא רוצה לסלוח לך. מה זאת אומרת לא רוצה לסלוח לך? סוגר לו את השערים, סוגר לו את השערי השפע, משאיר אותו בחושך, משאיר אותו בצמצום, משאיר אותו בתוך קטנות. ואדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה להתקרב אליך. זה כביכול הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי אנחנו אומרים כביכול, כי זה הנהגה. הוא לא אומר לו את זה כפשוטו, אלא זה, הוא מתנהג איתו ככה. סוגר לו את כל השערים, הוא אומר לו, לא, אני לא רוצה, לך לרחובות, לך תסתובב ברחובות. אבל הוא אומר, אז האדם הוא צועק לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב אליך. הוא אומר, אתה רוצה להתקרב אליך? אני לא רוצה אחד כמוך. תראה איך אתה נראה. אתה יודע מי אתה בכלל? תגיד תודה בך שאתה נולדת יהודי. מי רוצה אותך בכלל? אז האדם מתבלבל, הולך אחורנית. רק הוא חושב, רגע, אבל אני כן רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא חוזר שוב פעם לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני רוצה להתקרב אליך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אבל אמרתי לך שאני לא רוצה אותך. אז הוא הולך אחורנית. אבל אחרי שהוא נרגע, הוא אומר, רגע, אבל אין לי שום מקום אחר. ואתמול אני פגשתי איזה חסיד ברסלב ברחוב, שאמר לי שלא להתייאש. אז עכשיו הוא מתחזק. אז הוא שוב פעם חוזר. אחר כך, עוד פעם זורקים אותו. ככה זה סוד היונה. סוד היונה, נוח, שילח את היונה, את העורב. זה סוד העורב. מה הוא שילח אותו? הוא שילח את העורב, אמר לו, תלך מהטבע, אני לא רוצה אותך בטבע. אומר, המגלה עמוקות. בספר הקרניים, אומר שנוח ידע את סוד העורב, אמר לו, אני לא רוצה אותך, לא רוצה אותך בטבע. אז העורב אמר, לאן אני אלך? אז העורב יצוב השוב, מה זה יצוב השוב? שלח אותו, חזר בחזרה. נוח אמר לו, אמרתי לך שאני לא נותן לך להיכנס לטבע, תלך מפה. אז העורב אף, לא הייתה לו ברירה. אף, פתאום אמר, רגע, לאן אני אף? אין לי לאן לעוף, הכל מבול פה, הכל מים, חזר בחזרה. אמר לו, לא, תלך. אז הוא התחיל להסתובב סביב הטבע. אומר הזוהר הקדוש, מי זה העורב הזה? על מה זה? זה רמזים מאוד עמוקים. הזוהר הקדוש אומר, זה דוד המלך. אז מי אמר לו כל הזמן? הקדוש ברוך הוא כל אמר לו, דוד, אני לא רוצה אותך, תלך. תלך מהטבע, תלך, מה זה מהטבע? מהבית מדרש, תלך מהקדושה. אז אומר רבי צדוק, יש כזה הנהגה. שהקדוש ברוך הוא מנהיג את החוטא, מי שנפל, מי שנכשל ונפל, וכמו שאמרנו, לא מתוך רצון, לא עכשיו הוא הולך לעשות עבודה רוחנית, לחטוא כדי להיות, לגעת בגבורות דעתיק. מי שנפל בלא כוונה, בלי ידיעה, בלי דעת, או שהתגבר עליו היצר הרע כנגד רצונו,
הוא עשה את כל ההשתדלות, היצר היותר חזק. אומר, עכשיו הוא רוצה לחזור בתשובה, הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לבעל תשובה בדרכים שלו. הוא אומר לו בדרכים שלו. זאת אומרת שזה לא אמירה כפשוטו, אלא זה הנהגה. אז הוא מתנהג כלפיו, הוא אומר לו, תשמע, אני לא רוצה שאתה תחזור בתשובה. מה זאת אומרת אני לא רוצה? טוב, לך תשב שם באיזה פינה, נראה אולי עוד איזה 3,000 שנה, נזכור אותך, נראה אולי נכנס אותך שם הזה. ואתה תשב שם באיזה פינה, בכניסה לגן עדן, בסדר, תשב שם. טוב, אדם הולך לשבת, לא רוצים להכניס אותו, לא הולך לו, לא נכנס לקדושה. הוא עוד פעם מתעורר, ועוד פעם מתעורר. ואז הוא כבר אומר, די, אני כבר משתגע. ואז אמר לו, חבר, זה מה, היום מישהו סיפר לי, ממש סיפור כזה, שמישהו רצה להתאבד. אז ברוך השם, הוא יודע קצת ליקוטי הלכות, אז הוא אמר לו, לא, רבי נתן אמר שלא כדאי לך להתאבד. תחזיק מעמד, מה אכפת לך? תחזיק מעמד. אז הצדיק מתחיל לגלות לאדם את הדרך, הוא אמר לו, אל תתייאש. אז הנשמה של האדם אומרת לצדיק, אבל איך אני לא אתייאש? הוא אמר לו, אתה לא מבין כלום, אתה לא יודע כלום, אל תתייאש. אז מה אני אעשה בינתיים? בינתיים תתחזק בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעבוד אותך. אני רוצה, והוא יגיד, אבל האדם אומר לצדיק, אבל אני רואה כל פעם שאני אומר שאני רוצה לעבוד אותו, אני מקבל עוד סתירה והם מעיפים אותי אחורנית. הצדיק אומר לנו, אל תשימו לב לזה. אתה תעשה את שלך. לא משנה מה יעבור עליך. יעבור עליך ביזיונות ואי הצלחות, ואתה תרגיש שאתה הכי גרוע, והחבר שלך חזר בתשובה, הוא כבר רע ופוסק ואדמור ומקובל אלוקי, ואתה בינתיים מסתובב עדיין ברחובות, שותה כוס קפה, וקצת מדבר דיבורים של התחזקות עם החבר. אל תשים לב לשום דבר. זה לא העניין שלך בכלל. אתה תעשה את שלך. מה אני אעשה? תגיד לקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן אני רוצה להתקרב אליך. אומרת הגמרא במסכת פסחים, זמרו למנצח, זמרו למי שמנצחים אותו ושמח. הקדוש ברוך הוא רוצה שננצח אותו. הוא אומר לנו, אנחנו לא רוצים, אני לא רוצה אותך. תגיד לקדוש ברוך הוא, ואני כן רוצה אותך. זורקים אותך, תגיד לקדוש ברוך הוא, בכל אופן אני רוצה אותך. אומר רבי צדוק, דבר נורא והיום. אומר, זה סוד גבורות העתיק. אדם שיהיה חזק ועקשן מאוד בנקודה הזאת, ויגיד לקדוש ברוך הוא, כמה שתזרוק אותי, אני אותך לא עוזב, לא משנה כלום, לא יודע, אני הייתי באומן, הכל מתחיל מאומן, הייתי באומן, שמעתי שם איזה שיחת התחזקות, אני לא יודע, עמד שם איזה ברסלבר אחד, הוא אמר שאין שום יוש בעולם כלל, וגם יזרוקו אותך 1,000 פעמים כל יום, אני לא מתייאש. ככה שמעתי כזאת שיחה, נכנס לי ללב כי הייתי באומן, וזה כתוב במגילה כל הסיפור הזה, ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו, רואים שהכל מתחיל, זה הכל מתחיל מאומן, אבל כל הסיפור מתחיל של אסתר, של הירידות באומן. אומר, האדם אומר, אומר רבי צדוק, ברסיסי לילה, בספר שנקרא רסיסי לילה, אומר רבי צדוק, אדם שילך עם הנקודה הזאת, אומר דבר נורא והיום, הוא יכול לגוע בגבורות העתיק. איך הוא יגע בגבורות העתיק? העקשנות, שהאדם אומר לקדוש ברוך הוא, מה שלא יהיה, אותך אני לא עוזב, זה לא משנה. למה אני לא עוזב אותך? כי אין מציאות לעזוב אותך, אין מציאות. מה, לאן אני אעזוב אותך? לאן אני אעזוב אותך? אני לא עוזב אותך, מה שלא יהיה. אומר, זה חידוש נורא והיום, שזה האדם יכול, זה דווקא האדם שיכול לגעת בגבורות העתיק, וכל ביטול קליפת המלך, שזה סוד תליית המן, על ידי מי תהיה? על ידי האדם שנפל ולא על ידי הצדיק. אפילו הצדיק לא יכול לעשות את העבודה הזאת. באמת, צריך לדעת פה דבר עמוק. האדם שנפל לא יכול להתחזק בלי הצדיק. את כל ההתחזקות, מי מאיר לאדם? הצדיק מאיר לנו. את כל הדרך, את כל הדעת, את כל העצות, אנחנו חייבים להתקשר, להתחבר בכל נשימה, בכל דיבור עם הצדיק, כדי שנוכל לפעול את הפעולה הזאת. אבל ברגע שאדם מתחבר עם הצדיק, ועובר עליו כל הנקודות האלה, ועוד פעם, עובר עליו כל הבירור הזה וכל הביטוש הזה, אומר רבי צדוק, זה האדם שיכול לגעת בראש השרביט, שזה סוד גבורות העתיק. למה? בגלל שאתה כן חטאת, לא ברצון, לא בכוונה. התגבר עליך יצרה, לא ידעת, לא עושים עבירות בכוונה. אבל אתה רצית, אתה עברת, עכשיו יש לך חטא, בנשמה שלך יש לך חטאים, הלב שלך נשבר מהחטאים, אתה מצטער, איך הגעתי למקומות האלה? למה הייתי צריך לעבור בכל הבתי צלמים האלה, בכל המקומות המזוהמים האלה, למה הייתי צריך לעבור שם? כואב לך הנקודה הזאת, ועכשיו אתה צועק לקדוש ברוך הוא מתוך הכאב הזה, אומר רבי צדוק, זה סוד הנגיעה בגבורות העתיק. חייב להיות בן אדם
שיעבור את זה, ומשם הוא יצעק מתוך הכאב שלו, אז הוא יכול לגעת בראש השרביט. זה הסוד הזה. לכן, מי שמבטל את המן וגורם לתליית המן, שזה קליפת המלך, זה ביטול קליפת המלך, שנכנס מצד אחד לבית הצלמים, זה כל הסוד של אסתר. זה הבעל תשובה, שבא ורוצה לחזור בתשובה, והקדוש ברוך הוא זורק אותו, עוד פעם זורק אותו, ועוד פעם זורק אותו. והוא צועק, קיילי, קיילי, למה עזבתני? זה כל הצעקות, התפילות, הרצונות, המחאה כנגד הרע. אומר, אומר, אומר רבי צדוק, אז, ויער המלך את אסתר, ותישא חן בעיניו, ויושט לה את שרביט הזהב. מה זה את אסתר? ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים. המלך אוהב, את מי המלך אוהב מכל אנשים? אנשים זה נשמות ישראל. כי אנחנו ביחס לקדוש ברוך הוא, למלך, כתוב במגילה, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל אנשים. המלך אמרנו, זה הקדוש ברוך הוא. אנשים זה כל נשמות ישראל. כי ביחס לקדוש ברוך הוא, אנחנו נקראים בחינת נשים, מקבלים ממנו. את מי אומר, את מי המלך אוהב מכל אנשים, מכל נשמות ישראל? את אסתר המלכה. מי זה אסתר המלכה? הנשמות שנפלו להסתרת פנים, ולא מתייאשים. ולא מתייאשים, נמצאים בתוך הסתרת פנים, ולא מתייאשים. אומרת, מגלה לנו המגילה, את זה יותר מכולם המלך אוהב, את הנשמות האלה. לכן הסוד של הושטת השרביט, הושטת שרביט הזהב, זה דווקא אל אסתר המלכה, והיא נוגעת בראש השרביט, דיינו, שהיא יכלה לפעול את הפעולה הזאת, יכלה לפעול את הפעולה הזאת, ולהמתיק את כל הדינים. והיום על האסתר, והיום על המלך, מה לך אסתר המלכה? ומה בקשתך את חצי המלכות ואני נתן לך? כתוב בספרים הקדושים שהאור של התיקון נקרא אור מה. מיד אומר לה את זה. ואומר לה אסתר, ואומר לה המלך, מה לך אסתר? מה? הנה כבר קיבלת אור מה. כבר מתחילים כל ההשפעות, כל ההמתקות כבר מתחילים. כסוד תיקון העולם זה לחבר את אסתר עם אור מה. זה האור של החיות. ומה בקשתך? אני יודע מה בקשתך. זה לא הוא לא שואל אותה ומה בקשתך. בפשט הוא שואל אותה ומה בקשתך. בפנימיות מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, ומה, אור מה, זה בקשתך. את מקבלת את הכל. עד חצי המלכות, כי זה, האור מה הוא בא מלמעלה, עד חצי המלכות, ויש את האור של אסתר בחצי המלכות התחתון, ועל ידי זה נעשה כל התיקון של כל העולמות. זה הסוד הגדול של אסתר המלכה, שמגיעה למקום הזה. מוסיף על זה, רבי נתן, יסוד מאוד מאוד גדול. הוא אומר, באמת, מדוע דווקא אסתר יכולה לפעול? למה דווקא הנשמות של הסתרת פנים יכולים לפעול את הפעולה הזאת? הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול. הוא אומר, ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן שפע לאדם, שפע רוחני לאדם, בוודאי שאדם חייב לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם השפע הזה. יש לאדם סייעתא דשמיא ללמוד, ודאי, צריך להשתדל עכשיו ללמוד. תן לאדם סייעתא דשמיא לעשות מצוות, ללמוד תורה. בוודאי שהאדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הבחינה של אסתר המלכה, מה זה הבחינה של אסתר המלכה? שיש פה הסתלקות השפע. הקדוש ברוך הוא לא נותן שפע. לכן היא בבית הצלמים. כי הסתלק ממנה כל השפע. מסביר רבי נתן, אומר שבאמת, באמת, באמת, בהסתכלות האמיתית, העמוקה, מי שלא נותנים לו את הסייעתא דשמיא, מי שלא נותנים לו את השפע, בעולם הזה הוא נראה הכי מסכן, הכי אומלל, מסתובב ברחובות, לפעמים אין לו מה לעשות, הוא כבר לא יודע, בבית לא רוצים אותו. הוא הולך לבית מדרש, אז דוד המלך אמר, טוב להסתופף בבית השם מלדור בעולי רשע. מה זה להסתופף בבית השם? מה הכוונה להסתופף בבית השם? אתם יודעים מה הכוונה? דוד המלך זה שורש של כל הנשמות האלה, מה הכוונה? להסתופף זה לשון סף, סף המפתן הדלת, סף. אומר דוד המלך, אני אגיד לך את האמת, אני כל העבודה שלי היה להסתופף, הייתי מגיע עד לסף של הדלת, של בית המדרש, הייתי רוצה להיכנס לתור בית המדרש, הייתי כאלה, מרגיש כאלה צמצומים, כאלה בלבולים, הייתי הולך לעשות עוד סיבוב בחוץ. אמרתי, אולי יפתח לי, הייתי בא, הייתי הולך עד לסף של הבית מדרש, הייתי רואה, אני לא יכול ללמוד, לא יכול להתפלל, לא יודע מה אני עושה פה, הייתי הולך לעשות עוד סיבוב. כל החיים של דוד המלך זה סיבובים כאלה. אז בסוף דוד המלך השיג את ההשגה הזאת, שכל התיקון שלי זה רק להסתופף, זה רק להגיע לסף. אבל כל פעם שאני יכול, אני מגיע עד לסף של הבית מדרש. זה, אדם נכנס לבית מדרש, הוא קם בבוקר, התעוררות, הוא אומר, היום אני לומד לפחות. הוא אומר, טוב,
שאמרו לי בברסלב לא ללכת בריבויו. טוב, לפחות שעתיים, רק שעתיים תן לי ללמוד. שעתיים. אומר, בסדר, אני רואה שיש היום אור רוחני גדול, הולך, נכנס לבית המדרש, יושב רבע שעה, פתאום מתחיל לחוב לו הראש, יש לו לחצים בחזה, פתאום הוא מתבלבל, הדודה שלו צריכה להתקשר אליו, פתאום זה, הוא יוצא החוצה. זה דוד המלך אומר, טוב להסתופף בבית השם. זה הסוד. אז זהו, זה מסביר רבי נתן את עומק הדבר. כשאדם עובר את כל המעברים האלה, זה מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא מאיר לו, לא נותן לו את השפע, את החיות, את האור האלוקי. הוא לא נותן לו. אומר רבי נתן, לפי האמת, לפי האמת, זה הכי קשה לעבור את הדבר הזה. מדוע? כשאדם יש לו אור ללמוד תורה, ודאי שחייבים ללמוד תורה. כשאדם יש לו אור, אז הוא חייב ללמוד תורה. זה מה שעכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. אבל האור הזה מסייע לאדם, מסייע לאדם ללמוד תורה. לכן יש לך פה מסייעים. הקדוש ברוך הוא בעצמו מסייע לך. אבל כשהקדוש ברוך הוא לוקח ממך את כל השפע ואתה נמצא בלי לבושים, באמת, לפי האמת, זה העבודה הכי קשה. והקדוש ברוך הוא יודע ורואה את האמת של הדברים. בעולם הזה זה נראה בדיוק הפוך. זה שיש לו סיוע, עכשיו הוא ברור השם. ברור השם, הוא לומד תורה, הוא מורה לנו דברי תורה, אמר לנו חידושים. אבל זה שאין לו סיוע, עושה סיבובים פה, ברחוב, מרחוב סוקולוב, לרחוב זה, לרחוב זה, הוא שותה פה כוס קפה, פה פגש איזה חבר, אמר לו, מה אתה אומר, מה, איך המזג אוויר היום? הוא אומר, סגרירי, אבל אל תתייאש. מחר יכול להיות שיהיה יום יותר יפה. אל תתייאש. אז אומר רבי נתן, זה כתוב גם בספר פרי הארץ, באמת פה משמיים לא נתנו לאדם את הסיוע, לאדם לא העירו. לכן עצם העובדה שבכלל אדם מחזיק מעמד ושוב פעם חוזר להסתופף בבית השם, שוב פעם מגיע למפתן של הדלת וזורקים אותו ועוד פעם הוא בא, באמת לפי האמת זה העבודה הכי קשה. לכן זה האדם שהוא בלי הלבושים, בלי עשיית הדשמיה, שצועק בתוך בית הצלמים, קלי קלי למה זבתני, באמת רק הוא יכול לגעת בגבורות העתיק, להגיע לביטול הכי גדול באמת לקדוש ברוך הוא. אבל כל זה רק בהתחברות עם מרדכי. זה ההתחברות עם הצדיק. כי בלי ההתחברות עם הצדיק, האדם לא יכול להגיע לזה. הוא לא יוכל לעשות את כל הבירור הזה. לעבור את כל הבירור הזה. עכשיו נוסיף בזה עוד נקודה אחת. בשבוע שעבר קצת הזכרנו את זה, אבל יש בזה, זה חידוש עצום מאוד הדבר הזה. עכשיו נלמד, עכשיו עוד מעט חצות, אז אפשר להתחיל ללמוד קבלה, אז נלמד קצת קבלה. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שכל מדרגה רוחנית יש לה שם, כלומר שם קדוש. יש שמות קדושים, לכל מדרגה יש שם קדוש. אומר רבנו אריה הקדוש, שהשם הקדוש של המדרגה הזאת, שזה ראש השרביט, גבורות דעתיק, השם שלו, אנחנו נגיד רק את הגימטריה, את המספר שלו, כי זה צריך קצת יותר, בעזרת השם, נביא לוח וזה, ונכנס יותר קצת, נלמד קבלה, אז נלמד את זה יותר לעומק. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שהגימטריה של השם קדוש של גבורות דעתיק, הגימטריה זה אלף. וזה כתוב, האלף לך שלמה. האלף לך שלמה, ששלמה הוא נקרא בן דוד, הוא סוד המשיח, כי בשיר השירים זה הרמז על נשמת המשיח. ולכן האלף לך שלמה, אתה תזכה, משיח בן דוד, אתה תזכה למדרגת האלף, לפעול שם. אומר רבנו אריה הקדוש, על פי גמרא במסכת מועד קטן, הזכרנו אותה בשבוע שעבר. הגמרא במסכת מועד קטן מספרת שדוד המלך היו לו הוא היה גיבור חיל, היה נלחם, היו לו חיצים מופלאים. כך הגמרא מספרת, היה יורה חץ, החץ הזה היה הורג 800 אנשים. כך אומרת הגמרא. ובכל אופן דוד המלך היה מצטער, על מה הוא היה מצטער? שהחץ לא הורג 1,000 אנשים. ככה מספר את הגמרא במסכת מועד קטן. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, הוא רק בדבר אוריה החיתי, אתה לא יכול, לא תהרוג 1,000. מסביר רבנו ארי, אומר, ודאי שיש פה סודות מאוד גדולים, מה זה חץ, מי שמע חץ הורג 800, והורג 800, מי מצטער שהורג 800? מה, לא מספיק לך שהורג 800? זה. היום אין טיל כזה, יש טילים, אבל זה טיל מיוחד, ישבו המדענים הכי גדולים בעולם, נמציא טילים שהורגים 800 אנשים, אתה בחץ אחד, תראה עוד חץ אחד, יש לך 1,600 אנשים, אתה יכול לחסל צבא שלם בקו החיצים, דוד המלך.
המסביר רבנו הארי הקדוש את הסוד הגדול. הוא אומר, דוד המלך, הצער שלו לא היה על פשט הדברים, אלא על סודם של הדברים. הוא אומר, הוא ידע שכדי שהוא יזכה להגיע למדרגת השלמות, שזה גבורות העתיק, שזה סוד האלף, הוא צריך להגיע שהחץ שלו יהרוג, שהחץ שלו יהרוג אלף. שאם החץ שלו הורג אלף, זה סימן שהוא יגיע למדרגה הזאת. בזה שהחץ שלו הרג רק 800, הוא רק הגיע לחלק התחתון של המדרגה הזאת. להגיע לכל המדרגה, לגעת בראש השרביט, שזה סוד האלף, היה חסר לדוד 200. זה שם קדוש, שהגימטריה שלו של 200. היה חסר לדוד המלך את הסוד של ה-200. ועל זה הצטער דוד המלך כל ימי חייו, שהוא לא יכול לפעול בכזה מקום גבוה בסוד האלף, רק בסוד ה-800. אף על פי שבוודאי שגם סוד ה-800 זה מדרגה נוראה ועצומה מאוד מאוד, שזה סוד, זה מדרגה, רק דוד המלך זכה לכזאת מדרגה. אבל אף על פי כן, דוד המלך הצטער. למה הוא הצטער? כי דוד המלך רצה להביא את הגאולה השלמה לעולם. הוא רצה לפעול בסוד האלף, להביא את השלמה. אז מה הקדוש ברוך אמר לו? רק בדבר אורח איתי אתה לא יכול לפעול בסוד האלף. אתה פועל רק בסוד ה-800. אז כמה היה חסר לו לדוד המלך? היה חסר לו 200, נכון? והאלף לך שלמה ו-200 לנותרים את פריו. זה הסוד של ה-200 לנותרים את פריו. מה זה פריו? פריו זה מה שחסר כדי להגיע לסוד האלף. יש נותרים, יש שומרים את סוד ה-200. עד שיגיע הזמן, והשומרים האלה ירשו לגשת ל-200, ואז יהיה את כל האלף, כל האלף יגיעו לשלמה, שזה יהיה משיח בן דוד. וזה הדור שלנו. הדור שלנו הוא פועל את סוד ה-200. אבל איך אנחנו יכולים לפעול את סוד ה-200 בהלכה למעשה? לפעול את סוד ה-200 בהלכה למעשה זה על ידי אסתר המלכה, הבחינה של אסתר המלכה. מצד אחד, ואסתר עושה את כל מאמר, את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. אז קודם כל, מיד מבררים כמה עולה כרטיס לאומן. למי שלא יכול לנסוע במשך השנה, אז לפחות לראש השנה. להתחיל לדבר על זה, לחשוב על זה, להתפלל על זה. מי שיכול לנסוע בראש חודש ניסן, בשבועות, העיקר זה להתחבר עם רבנו. זה ההתקשרות עם הצדיק. והדבר השני זה ההתחזקות הזאת, ודאי שמצד המעשה, מצד ההלכה, הבחירה, אנחנו רוצים להיות בשיא הקדושה. אנחנו רוצים תמיד להיות ללמוד תורה, להתפלל, לעשות מצוות, מעשים טובים, לתת צדקות. אנחנו רוצים להיות בטוב, רוצים להיות בטוב. אבל כל עוד זה לא מתקיים, ומבלבלים אותנו ומעבירים אותנו, והיום כל יום פותחים לונה פארק עם גלגל ענק, עולים, יורדים, מתבלבלים, כל העולם מתבלבל באלף בלבולים. אז ברגע שאנחנו זוכים בכל זה, במצבים האלה, להתחבר ולהתקשר עם רבנו, עם העצות של רבנו, עם הדעת של רבנו, בתפילה, בהתחזקות, בשיחות חברים, בלעודד אחד את השני, ולחזק אחד את השני, לעבור את כל זה, צריך לדעת, זה הסוד של שאסתר נכנסה לבית הצלמים, לארמון של אחשוורוש. ועל ידי זה, דווקא על ידי המעברים האלה, וההתחזקות שלנו, אנחנו זוכים לפעול את הסוד הזה, לגוע בראש השרביט, להפיל את זה. נגיד לסיום, חידוש נפלא מאוד שהייתי ברבי צדוק, רבי צדוק כותב, אומר, שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, שבזמן שאול המלך, בזמן שאול ושמואל, היה עת רצון לפעול את כל התיקון, את כל הגאולה, את כל הישועה. ושמואל הנביא בא לשאול המלך ואמר לו, שאול, יש פה עת רצון. המלך זה המחסום של הגאולה. לך תלחם איתם, אבל אני אומר לך, אל תשאיר אף אחד מהם. את כולם תהרוג. אותם, את הנשים, את הגברים, את הנשים, את הזקנים, את הילדים, את, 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 את הבהמות שלהם תהרוג. למה להרוג את הבהמות שלהם? הוא מחזל. הם ידעו כישופים, הם התהפכו להיות כבשים. אבל זה יהיו בני אדם, שבלבושים של כבשים, בסוד כישוף, הם יודעים את כל זה. הוא אמר לו את כל זה. כתוב, ויחמול שאול על מיטב הצון, וישיר ועל הגג. ישיר את המלך שלהם, ישיר את המלך שלהם. ופה זה באמת מעורר תמיהה גדולה מאוד. הרבה שואלים, הרי שאול היה צדיק מאוד מאוד גדול. שאול זה לא אדם פשוט. שאול היה בו נשמת משיח בן יוסף, והיה, כתוב ששאול לא היה לו שום חטא.
הוא היה נקי לגמרי, לגמרי מתוקן בברית, בעל רוח הקודש, השגות. זה לא אדם פשוט, שאול זה לא אדם פשוט. אם שאול במדרגה רוחנית כל כך גבוהה, ואתה יודע, אתה נמשכת להיות מלך על ידי שמואל הנביא. אתה יודע מי זה שמואל הנביא. אתה יודע שכל דיבור ששמואל הנביא אומר לך, זה דבר השם. כולם ידעו את זה. שמואל הנביא היה במדרגה מאוד גבוהה. איך זה יכול להיות ששאול עובר על דבריו של שמואל הנביא? אומרים, יש תירוץ בפשט, בפשט הדברים, שמצד שאול המלך היה, לו, היה בו, מטבעו היה לו איזה רחמנות. הוא היה רחמן. רחמנים בני רחמנים, יהודים, רחמנים בני רחמנים. אז הוא ראה טוב, הוא ראה טוב בצון, ראה טוב באגג, אז הוא השאיר אותו. בסדר, אתה רואה. מה השאלה מה אתה רואה? הנביא, שאתה יודע שזה נביא אמת, ואתה יודע שכל דיבור שלו זה דבר השם, אומר לך להרוג את כולם. איך אתה לא הורג את כולם? אומר רבי צדוק, מה עומק הדבר? הגמרא במסכת מגילה אומרת, מבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. שואלים הרבה שאלות, איך הם הגיעו ללמוד תורה בבני ברק. אבל הגמרא אומרת, מבני בניו, שאול המלך ראה ברוח הקודש, שעתידים לצאת ניצוצות קדושה מהגג. וזה ויחמול על המיטב. איזה מיטב הוא חמל? על אותם ניצוצות קדושה שעתידים ללמוד תורה בבני ברק, עליהם הוא חמל. זה אומר רבי צדוק. אומר רבי צדוק, יפה מאוד, עשית את החשבונות, ראית את מיטב הצון. כל המפרשים אומרים, אבל אין עצה ואין תבונה כנגד השם. אתה רואה שיש פה מיטב, אתה רואה ניצוצות קדושה? מה אכפת לך? הנביא אמר לך בדבר השם, אמר לך תהרוג את כולם, אל תעשה חשבונות. אל תעשה חשבונות יותר של השגות. אתה רואה ברוח הקודש פה ניצוצות קדושה שצריכים לצאת? זה לא בעיה שלך, זה בעיה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יש לו דרכים איך לתקן את הניצוצות. אתה תעשה את דבר השם. אומר רבי צדוק, לכן לא יכול להיות ששאול גם בטעה בזה. אומר, גם בזה הוא לא טעה. אז במה הוא כן טעה? אז אומר רבי צדוק, זה חידוש נורא והיום מה שרבי צדוק אומר. הוא אומר שבאמת מה ראה שאול? שאול ראה שאי אפשר לפעול את הגאולה השלמה, שזה סוד גבורות דעתיק, רק על ידי חטא. שצריך להיות, ליפול לאבון ולחטא כדי לפעול את זה. והוא התכוון לעבור על דבר השם, על דבר הנביא, כדי שיהיה לו חטא, ועל ידי זה הוא יעשה תשובה ויוכל לפעול בזה, בגבורות דעתיק. אז אומר רבי צדוק, אומר רבי צדוק דבר נורא, אומר, שאף על פי שבוודאי שכוונת שאול זה לטובה, הוא חטא לשם שמיים. עם כל זה, אתה בא להשגות כאלה גדולות, אתה רואה כאלה דברים גדולים, תדע לך, אסור לך לעשות שום חטא. למה? מי יעשה את הפעולה הזאת? מי שיעשה חטאים, אבל בלי דעת. שלא יהיה לו דעת, יקחו ממנו את כל השכל ולא יעשה את זה בכוונה, הוא יכול לפעול את זה. אתה מלך, אסור לך לעשות את זה. אותה בחינה שפעם דיברנו שזה הייתה טעות של שלמה, שהוא עשה עבירה בשביל להביא את הגאולה, שהרבה נשים. אז מכיוון, אומר רבי צדוק, מכיוון ששאול המלך חשב כאלה חשבונות, לכן אתה ידעת שלהביא את הגאולה צריך לכתוב, אתה עושה חטא כדי להביא את הגאולה, אז אתה לא יכול להביא את הגאולה. לכן דוד, שאול הפסיד את המלוכה, בסדר זה. אבל דוד המלך, מה שעבר עליו, זה מה שהגמרא אומרת, אבל דוד המלך שנפל, זה כבר בסוד בלי כוונה. הוא נכון, נכשל, אבל זה היה בלי כוונה. זה הכל היה בבחינת הסתלקות הדעת ואונס וכן הלאה. יהי רצון שלך.